ימיי האחרונים, אני לא רציתי להיות בתפקיד, כבר קל לי. כן. שלום רב, אנחנו היום יום חמישי, 15 בינואר 2009. אני מסתכלת עליו, לא עליך. כן, עליי. כן. אנחנו היום 15 בינואר 2009, אנחנו בביתה של הגברת תמר אשל, בדיור מוגן נופי ירושלים. בדיוק. ואני רציתי לשאול אותך שאלה ראשונה, תמר אשל. ספרי קצת על משפחתך, ספרי תחילה על הורייך, ועל סבים וסבתות מכל אחד מהצדדים, ולאחר מכן נדבר, נעבור גם אלייך. טוב, אפשר לכתוב ספר על הנושא נכון. הזה כבר לכשעצמו. טוב, אני ביתם של צילה לבית פיינברג, וזאב שוהם, שבעבר היה נקרא וולף פינקלשטיין. ראשון ראשון, אדבר על אבא, שזה קצת יותר קצר. אבי מרוסיה, סיים את הפקולטה למשפטים בסנט פטרסבורג לפני מלחמת העולם הראשונה. הוא גמר בהצטיינות, כפי שהוא תמיד הסביר לי, בשביל שיהודים יוכלו ללמוד, למרות הנומרוס קלאוזוס, היו צריכים לקבל מדליות זהב. ואמר לי, את לא צריכה לקבל מדליות זהב, את לא צריכה להשתדל יותר מדי בלימודים. אז הוא סיים שם את המשפטים, הציעו לו שהוא ייקח קצת טיפות מים ויעבור טבילה, ואם הוא יהיה נוצרי, אז הוא יקבל משרה יפה באוניברסיטה. הוא כמובן סירב, הוא עבד כיועץ משפטי אצל ויסוצקי, אבל למעשה הוא לא היה שלם עם עצמו להישאר ברוסיה, ושם הוא פגש את אמא שלי. באיזה שנה הוא נולד? הוא נולד, אני לא זוכרת בעל פה, אבל אני מיד אגיד לך. 1886. 86. זהו. עכשיו, אני, בקשר לאימא, אני אספר יותר מאוחר. עוד מעט, כן, אנחנו נשמע על אימא. הוא עזב את רוסיה ערב מלחמת העולם הראשונה ונתקע בשוודיה. והיה כל המלחמה בשוודיה, שהייתה ארץ ניטרלית, והיה איתה קשר. אינני יודעת בדיוק את התהליך. הוא ערך עיתון ביידיש לפליטים היהודים הרוסים, היו רבים בשוודיה באותה תקופה, והוא הוזמן או נבחר, אינני יודעת מה היה התהליך, לנסוע ללונדון להיות בהנהלה הציונית אחרי הצהרת בלפור. ואכן הוא נסע לשם ועבד עם חיים ויצמן, והיה אחראי לתיק עלייה אחר כך, אחרי שהמלחמה הסתיימה. הוא היה אחד משני היהודים, אני חושבת, שהיו נוכחים בארמון סנט ג'יימסס כשחתמו על המנדט הבריטי. והוא היה בלונדון, והוריו, סבא שלי, אני לא יודעת יותר מדי עליהם, היה סוחר יערות, אבי נולד במקום קטן מאוד שנקרא קורוזווני, שאף פעם לא מצאתי אותו בשום מפה, ואני הייתי באוקראינה וחיפשתי את זה, וזה לא עזר לי. זה פלח וולין, זה אני יודעת משום שהוא התבקש לתרום לספר על פלח וולין בשואה, ומתוך זה אני יודעת שזה פלח וולין. ולסבא שלו הייתה תחנת קמח על הנהר, והוא נולד שמה בבית של הסבא. אחר כך הם עברו לעיר יותר גדולה, ואבי כבר לא חזר לשם. לא חזר לשם. סבי מצד אבי נפטר ב-23, אז זה היה כבר פולין. אחר כך זה חזר שוב לרוסיה. עכשיו, סיפור קטן, אבי למד בבית, הוא לא היה בחדר או בזה, הוא למד עם הורים פרטיים, ולמד עברית יפה, ויום בהיר אחד, נחום סוקולוב הגיע לעיר, וביקש להכיר את הסופר שכתב מאמר לעיתון שלו בעברית. הגיע הביתה ומצא נער בן 13. כן. כן, אז אביך היה גם
כתב... הוא היה כתב, הוא היה עיתונאי וזהו, אבל היה עורך דין במקצוע, וציוני מאוד נלהב, וזה גם כמובן השפיע על אווירת הבית לאחר מכן. עם מי, זה כבר סיפור אחר, היא ילידת הארץ כבר, נולדה ב-1894. אני יודעת שאבי היה בשמונה שנים מבוגר ממנה, לכן יכולתי לספור אחורנית. עכשיו, היא באה ממשפחת בילויים. למעשה הדוד שלה, ישראל בלקינד, הוא היה זה שהגה את הרעיון של בילו. היה אז סטודנט בחרקוב, ורצה ללמוד חקלאות כדי לבוא לארץ כאגרונום. למעשה לא סיימו את הלימודים. היו אז סופות בנגב. סופות בנגב ב-81. וב-82, שלושה ממשפחת בלקינד, ישראל הבכור. לא ליק. לא? לא, ישראל. סליחה, זה פיינברג, זה סיפור אחר. אוקיי. אני מדברת על בלקינד. בלקינד, אוקיי. אגב, בריאיון עם תום סגמן, כתבו בלקינד בלי דלת בסוף. נכון, זה רק מראה חוסר ידע. אז בלקינד, בדלת, ישראל, שמשון האח, וסבתי פני. פני בלקינד. היא הייתה אחת משלוש אנשים שבאו לארץ עם בילו. הוריהם, מאיר בלקינד, רבי מאיר בלקינד, שסולק מהישיבה, היה אילוי, אבל הוא קרא בסתר את ספרי מפו, וקרא עברית, וזה אסור היה, ואז הוא פתח במוגילב. זה ביאלורוסיה, זה רוסיה הלבנה, חדר מתוקן. ונכבדי העיר היו שולחים את הילדים לשם, והוא ואשתו הודיעו שהם לא ייסו לארץ עד שהבת הצעירה, אלכסנדרה, המכונה סוניה, תגמור את בית הספר התיכון, הגימנסיה הרוסית. נשארה עוד האחות, אולגה. אולגה זה סיפור ארוך ויפה, שבצעירותה רצתה ללמוד, הן כולן רצו מקצוע, סוניה הייתה רופאה, סבתי רצתה ללמוד רוקחות, נסעה כבר לסנט פטרסבורג, אבל ההורים קראו לה בחזרה, ואולגה למדה להיות מיילדת. והיא עבדה במוסד של האצולה הרוסית, אומרים שהרבה מהלידות הבלתי חוקיות התממשו שם, והיא לא באה עם הבילויים לארץ. היה לה איזה רומן עם גוי רוסי, סיפור ארוך, היא לבסוף נתקה את עצמה, אבל כנראה שהיה לה קשה. אז עם מי? סבתי פני באה עם הבילויים, ופה היא פגשה את מי שיהיה בעלה לעתיד, ישראל, המכונה לוליק פיינברג. זה שלושה אחים. אוסיפ, ישראל, שהוא היה המנהיג, והוא כבר הספיק להיות בוגר היידלברג בגרמניה. והיה מהנדס כימאי, עד כמה שאני יודעת, והיה אח בוריס ביניהם, שלוש שנים הבדל בין בוריס ולוליק. הם הגיעו ארצה לבדם, הם באו מקרים, מסבסטופול. למעשה המשפחה היא מליטה, ממקום, תן לי לזכור אותו, אני כרגע אינני זוכרת את שם המקום, אבל אני אזכר. והסבא של אמי, משה הרץ פיינברג, היה חבר הגילדה הראשונה. אלה יהודים עמידים, הוא היה קבלן של הצבא הרוסי. והוא יכול היה לחיות מחוץ לתחום המושב, והוא עבר מליטה לקרים. ששם היה אקלים יותר נוח וכו'. משפחה מאוד מאוד עמידה, היו נוסעים לעתים קרובות לאירופה. הגברים לא היו כל כך שומרי מצוות, אבל הסבתא כנראה באה ממשפחה מאוד דתית,
והיו קוראים לה, כשהיו נוסעים לאירופה, מדאם אומלט. היא רק אכלה אומלטים, לא אכלה דברים אחרים. אגב, אני לא אמרתי, משפחת בלקינד, הם היו מסנגדים, שרופים. סבתא שלי יודעת מכניסה חסיד הביתה. בקושי אולי חבדניק, מפני שהוא גם ציוני. כן. בקושי. אבל בסך הכל היו מאוד שרופים מתנגדים. לא היו דתיים שרופים, אבל שומרי מסורת. והדבר החשוב מאוד היה להכיר תנ"ך, ללמוד. הסבא לימד את הבנות כמו את הבנים. הן ידעו עברית, הן ידעו תנ"ך, אחד הטרורים שאני זוכרת, שאולגה חנקה הייתה מבקשת אותי כנערה שהצטרף אליה לטיול אחר הצהריים, ואז הייתה בוחנת אותי בתנ"ך, וזה היה קשה מאוד, היא הכריחה אותי ללמוד בעל פה את שירת דבורה ואת מרים וכו' וכו'. הייתה, הן כולן היו סופרג'יסטיות, הן כולן היו בעד נשים עם מקצוע, דעתניות, חזקות וכו'. בקיצור, אבל היה משהו שכדאי להזכיר אותו. במשפחת פיינברג היו 10 ילדים. ופרצה מגפה. אגב, הם בכל הדברים לא מזכירים שנים. אני תמיד צריכה איכשהו להבין, ללמוד מדבר להבין, לדבר, כן. בין כמה הוא היה או איך שזה היה, כדי לדעת. היו 10 ילדים. ושבעה נפטרו תוך למעלה משבוע. שבעה מהעשרה במגפה של דיפטרית. איפה המשפחה גרה אז? בסבסטופול. סבסטופול. הבית היה בקרנטינה. בין המתים, וזה אני זוכרת, סיפרו לי תמיד, הייתה נערה בת 18 שעמדה להתחתן והתנדבה לעבוד בבתי חולים עם החולים. נדבקה. ונקברה בסמלת כלולותיה. שייר לך. ואת סבי, אוסיפ, היה באוניברסיטה בגרמניה. אוסיפ ובוריס היו בבית. שיחדו את השומרים והבריחו אותם בסלים למטה, ודוד חיכה להם עם סוסים ועגלה, והבריח אותם, אבל המשטרה השיגה אותם, ו... שמו עליהם קרנטינה לחודש, אבל הילדים ניצלו. זה היה הדבר החשוב. סבתא נכנסה למראה שחורה אחרי ששבעה ילדים. אפשר גם להבין את זה. זה אסון שקשה בכלל לעלות על הדעת. והשתנתה לחלוטין. הסבא, ומי שהחליט שצריך לעלות היה אוסיפ. הוא היה נדמה לי בקייב, וראה איך הורגים היהודים. הוא עבד באיזה בית חרושת, והוא יצא וראה, והוא אמר, זה לא בשבילנו. זה ב-81? ב-81, והם עלו לפני הבילויים, מספר לפני, חודשים, אדר. הבילויים עלו בתמוס, הם כן, עלו באדר. באדר. וסבא נתן לכל אחד סכום גבוה מאוד, אבל כולו היה בידי אוסיפ. הצעירים, הוא לא שמח עליהם. ואוסיפ לקח את כל הכסף הזה, ונתן לקניית אדמות ראשון. לבסוף הם גורשו מראשון כידוע לך, אני אספר. בגלל הסיפור עם הפקידות, עם הפקידות הברון, המרד עם הפקידות וכו'. אז הם נפגשו בראשון והתחתנו שם, וכמובן גורשו. רגע, הפגישה, בואי, אני רוצה לדבר על הפגישה. בראשון נפגשו פעם ראשונה אוסי, נפגשו... פני. עם ישראל. עם ישראל, עם ישראל. שם נפגשו בראשון לציון. כן. ומתי הייתה החתונה? אם אינני טועה... פחות או יותר. הכל כתוב אצלי באיזה מקום. 86. חכה רגע, אתה לא, רוצה לא, לתת לא. לי פה? תן לי משפחת פיינברג מתחת לזה. מתחת הנה, לזה. פה כתוב פה. בדיוק. זה כן. חוברת שאני מכינה. כן. ואני לא יכולה לזכור את כל הדברים. דווקא לא כתוב כאן, לא חשוב. אני חושבת שזה היה ב-86, אבל אני לא בטוחה. 86 מתחתנים הורייך. כן. לא הוריי. סליחה, סבא והסבתא. פני ולוליק. ולוליק. וב-89 כבר נולד אבשלום בגדרה. אחרי שהם גורשו מראשון, הם עזבו למושבת הבילויים בגדרה. ב-84 הוקמה גדרה, אבל הם לא היו ממקימי גדרה. הם לא היו ממקימי גדרה, מהעשרה שהקימו. לא, הם לא היו, לא.
הם היו שם בין הראשונים בסופו של דבר. ואבשלום נולד כבר בגדרה. כן. ומתי צילה? צילה נולדה ביפו. גם אחותה, הבכורה, שושנה, כן. שאחר כך את הווילבוש, היא נולדה, כפי שאמרתי לך, בשנת 1896. ביפו. ביפו. הבנתי, בסדר. אז צילה נולדה. צילה וגדלה נולדה. וגדלה איפה? טוב, הם היו בתזוזה מתמדת. כן. קודם כל, הם עזבו מראשון לגדרה. לבסוף היו צריכים לעזוב את גדרה, מפני שהסבא שלי היה, איך נגיד, בעל טמפרמנט מאוד לוהט, שלא מוכן לוותר לערבים על שום דבר. הוא היה מאוד גבוה, מאוד חזק, הם כולם היו פרשים טובים, אפילו סבתא שלי הייתה רוכבת מאוד טובה על סוס, והיו להם סוסים בבית. והוא, היה לו חבר בשם רייזמן, והוא היה שומר בגדרה. והערבים התנפלו והרגו אותו. הוא החליט להתנקם בהם. בקטרה. כן, בדיוק. עכשיו, הסיפור חוזר בדרך כלל לגבי ראשון, אבל לפעמים אני שומעת אותו לגבי גדרה. כאשר הערבים היו מתנפלים על העיקרים בראשון, זה בעיקר, אני מספרת על ראשון, אז הוא החליט ללמד אותם לקח ושלא יעיזו להתקרב. הוא לקח איזה 4-5 בחורים, שם אותם בעגלה, כיסה אותם בקש, הוא היה העגלון עם השורקית ונסע. וכמובן הערבים ראו שהוא לבד, תקף התנפלו, שרק, בחורים יצאו, תפסו אותם, קשרו אותם, ואחד מהם הפסחבו על הרצפה, כל הדרך באכזריות גדולה מאוד. ומאז הם לא העיזו להגיע. בגדרה ידעו את הסיפור ופחדו פחד מוות שלוליק יתנקם בערבים ואז תתחיל בעיה. וביקשו אותו לעזוב את גדרה. ציוו עליו לעבוד גדרה שהוא מהווה סכנה. ואז הוא יצא ליפו. אבל הוא, אני יש לי עכשיו הרבה עניינים עם 100 שנות תל אביב, מפני שהוא היה גם בין מייסדי אחוזת בית. אבל הוא בסופו של דבר רצה להיות עיקר, ולא רצה לגור בעיר. ואז ב-1891, הגיס, יהושע חנקין, שהיה נשוי לאולגה, אחות סבתא שלי, קנה 30,000 דונם אדמות חדרה. חדרה, כן. ולוליק נקרא להיות אחד מארבעת השומרים הראשונים שישמרו על הקרקע. אי אפשר לדעת בזמן הטורקים מה יקרה אם אתה לא שומר על הקרקע שלך. והוא לבסוף, הוא לא בא עם קבוצה שהגיעה מחוץ לארץ, הוא היה ממה שקוראים יחידים הבודדים, וקנה נחלה. והוא בסופו של דבר היה זה שריכז את כל הנושא של נטיעת האקליפטוסים בביצות, והביאו כ-300 סודנים ממצרים שחשבו שהם חסינים למלאריה, אבל מחציתם לפחות מתו גם כן ממלאריה. והוא היה נוסע לחדרה, והמשפחה נשארה ביפו. אחר כך הוא בנה בית קטן, אתה יודע, הטורקים לא כל כך נרשו לבנות, בהתחלה רק אורוות ורפתות, ואחר כך הוא בנה 4 חדרים, שעדיין קיימים, הם חלק מהבית הגדול, והביא את המשפחה. אבל מטבח לא היה, בישלו באורוות. ואמא מספרת הרבה סיפורים, איך שהם היו שם בחדרה, והיו נוסעים לים בחפציבה, והיא הייתה אולי בת 3 או 4, ואמרו ש... תלך להביא אוכל לסבא שעובד בכרם. והיא מספרת בזיכרונות הכתובים שלה, אני אהבתי ללכת אל סבא לתת לו, אבל אני מאוד פחדתי שהצבוע יטרוף אותי. אבל אני הייתי גיבורה ולא סיפרתי, ובכל זאת הלכתי. אז אני אומרת, היום ילדים אפילו לא יודעים מה זה צבוע. נכון, דבא. דבא, זהו. על כל פנים, הם כולם חלו בקדחת. כמה שנים הפרש היה בין אבשלום ובין צילה? 5 שנים. 5 שנים.
הוא נולד ב-89, היא נולדה ב-94, ואבא שלי נולד 8 שנים קודם. על כל פנים, בשנת 90, הרופא דוקטור הלל יפה, שהיה בן בית אצלם, ציווה עליהם לעזוב את חדרה. והם נסעו לירושלים לשנה שלמה כדי להתחזק אחרי שהקדחת מוטטה אותם. חלו בקדחת. כולם היו חולי קדחת. חלו קדחת. והם ישבו בירושלים שנה שלמה. הם גרו על יד רטיסבון, וסבא, שאסף ניסיון בבניית הבניין, הבית הקטן שלו, קיבל פה עבודה אצל פיינגולד. אתה יודע מי זה? כן, המשומד היהודי. כן, כן. שהוא היה מפקח בנייה אצלו. ואימא מספרת שאיזה סודני גדול היה לוקח אותה על הכתפיים ולוקח אותה לגן ילדים אצל מיס לנדאו. מיס לנדאו. כן, אצל אבלינה. אבלינה דרוטשילד הישן. כן. אבשלום לא בא איתם. אבשלום נשאר אצל סבא מאיר ביפו, והוא קיבל את חינוכו בעיקר על ידי ישראל בלקינד והסבא. הוא היה חלק גם בירושלים כשישראל לימד פה בקיח. והוא סיים את בית הספר היסודי של אליאנס קיח. סבא שלי היה מאוד אנטי דתי. הוא לא רצה בשום אופן, לא היה פה שום מסגרת חילונית תיכונית. כן. ולכן הוא שלח אותו לפריז, לסמינר מורים של קיח בפריז. ואבשלום... בלי מלגה, הוא היה צריך שלם בשביל כן, זה. כן, בלי מלגות. אבל הכוונה הייתה שהוא ישתלם בחקלאות באגרונומיה. עכשיו, אמא שלי הייתה, כשהם חזרו מירושלים, תאמין לי, אני הייתי צריכה לעשות מחקרים במשך השנתיים האלה, משום שבכל הדברים אין אף פעם תאריך. כן. הם לא כותבים תאריכים. והם נסעו לראשון. וסבא וסבתא היו בראשון, ואימא שלי הייתה בגן ילדים בראשון, ואחר כך למדה אצל ויטקין, ואבשלום היה שם ולמד אצל ויטקין, ועשה את כל המהומות כשהייתה איזו הצגה, הוא תמיד רצה את התפקיד הראשי, והם היו בראשון. ואימי למדה גם אחר כך או לפני זה בנווה צדק, בבית ספר הבנות שהיה שם. לא לגמרי ברור לי. השנים זה קצת מבולבל, כפי שמעת לך, בכל הדברים אין תאריכים, ואני צריכה ללמוד לפעמים ממכתב של אבשלום, שזה היה בשנה שהיא הייתה שם וכו'. אמא למדה בגימנסיה הרצליה בתל אביב, והייתה בוגרת המחזור הראשון של הגימנסיה. הראשון. היא... התארכה. זה היה עוד לפני שזה היה בתל אביב, זה עוד היה בדיוק, ביפו בכלל. בדיוק, נכון. והיא, המשפחה לא הייתה שם. אצל מי התארכה באמת? אצל לבונטין. לבונטין. אצל לבונטין. ובאמת פנינה, הבת של לבונטין, היא כמו אחות שלה. הם כל החיים, היא לבסוף הייתה גרה באלכסנדריה. אני חושבת שכל שבוע עברו מכתבים ביניהם. והייתה אצל לבונטין. אני חושבת שלקראת הסוף היא הייתה אצל אשתו של ישראל בלקין, דובה, אבל זה לא לגמרי מחובר לי. והסבא נפטר ב-1911. סבא. סבא. לוליק. ואימא ואבשלום היו ליד מיטתו. האחות הבכורה הייתה אז בגרמניה. עם בעלה, נחום וילבוש וישושביץ', שהיה אחד מראשי התעשיינים שהקים את שמן. נכון. והוא היה בגרמניה בקשר לעבודה. הקים עוד בבן שמן את המפעל. עוד בבן שמן, כן, עתיד וכו' וכו'. על כל פנים הם היו אז בגרמניה, והם ביקשו שישלחו להם צילום של המשפחה אחרי מות סבא, וזו אחת התמונות היפות שאני גם תליתי בבית שם. שסבתא, אבשלום ואימא, כולם בשחורים, וזו תמונה ענקית כזו, שאת המסגרת עשה הנגר של חדר. וזה הכל בישנו וקיים. אימא
אחרי לימודיה, היא החליטה ללמוד בוטניקה וחקלאות בגרמניה. אז היה או לנסוע לצרפת או לגרמניה. היא משום מה החליטה לנסוע לגרמניה. למרות שהיא לא ידעה גרמנית, אבל היא למדה. באותו זמן, אותו נחום ואשתו, נחום וילבושביץ' ואשתו שושנה, הדודה, היו בסנט פטרסבורג. אחיו של נחום, משה וילבושביץ', הוציא איזה פטנט, בעצם, זה אתה יודע, מרגרינה והקשה אחת. כן, כן, הקשעת שמן. כן, יש לי עכשיו ספר של זיכרונות שלו, שעכשיו יצא. והם נסעו לסנט פטרסבורג בלי הבת שלהם, זוהרה, שאחר כך נקרא זוהר. והיא הייתה, אני אגיד לך בדיוק, בת כמה, 1907, היא הייתה בת שש. והיא הייתה אצל סבתא פני בחדרה. וההורים ביקשו את אמי שבדרכה לגרמניה תביא את הקטנה אל הוריה בסנט פטרסבורג. עכשיו, אתה צריך לדעת... מין סיבוב גדול. לא פשוט. לא פשוט. בסופו של דבר, היא נקחה את הקטנה, אבל סנט פטרסבורג הייתה סגורה ליהודים. רק בעלי אמצעים, מקצועות וכו'. מקצועות נדרשים. נדרשים כאלה נתנו. בקיצור, הם הגיעו לאודסה ונתקעו. ואני זוכרת... הבחורה צעירה, עם ילדה קטנה. ולבסוף הקטנה יכלה, אני זוכרת שאוסטינוב עזר להם בעניין הזה, הקטנה... אוסטינוב זה מהמושבה האמריקאית שהיה, הברון אוסטינוב. כן, נכון, הברון היה ידיד גדול של סבא שלי. והקטנה... אפשרו לה ללכת אל ההורים, אבל אמי נשארה עוד תקועה, ולקח עוד איזה חודשיים או שלושה עד שהיא הצליחה להגיע. לגרמניה. לא. לא, לסנט פטרסבורג. בגלל שהיא כבר בינתיים הפסידה את השנה האקדמית שלה. והיא נשארה בסנט פטרסבורג כשישה חודשים, והייתה מאוד פעילה בחוגים הציוניים, ונשאה הרצאות ונאומים, ותמיד הייתה מתלהבת מאוד. איך אומר שייקספיר, מנסרת את האוויר כשהיא מדברת. וכשאני פתחתי, אני נסעתי לברית המועצות או לרוסיה, פתחתי את האנציקלופדיה היהודית ללמוד קצת על יהדות רוסיה, ואני מוצא צילום של נשים ציוניות ברוסיה עם אמא שלי. אמא שלך. ובאמת תקפו אותה באיזה מקום. את מספרת שאת ילידת הארץ, את הרי היית ברוסיה. את מספרת סיפורים, אז היה צריך להסביר את זה. ושם היא נפגשה עם אבא שלי. שם? שם. והוא היה בשוודיה, והיא הייתה בגרמניה. רגע, איפה זה שם בדיוק? בסנט פטרסבורג הם נפגשו. סנט פטרסבורג הם נפגשו. נפגשו. והיא הייתה שם שישה חודשים. כשהייתה שישה חודשים. שישה חודשים. אז זה היה לפני המלחמה. לפני המלחמה. המלחמה, אבל, אוקיי. אבא שלי נתפס בשוודיה, והיא נתפסה בגרמניה. אוקיי. ולאימי היה דרכון רוסי. הם היו... נתינים של נתינים זר רוסים, אויב, נתינים אויב. בדיוק. אז היא שרפה את הדרכון, כן. וביקשה את אמא שישיגו לה דרכון טורקי, מפני שהיא נולדה ביפו. כן. אז דוניה, מהנדס דוניה. דוניה, כן. שוב, כולם... קבלן, זאת... קבלן ידוע. קבלן ידוע, והוא היה גיסו של חיים ויצמן, נשוי לאחות של חיים ויצמן, היה ידיד ועבד עם הטורקים. אז סבתא, היא נולדה אמי בתף רש נון וו. אז היא, או תף רש נון היי. נון היי. לא, אז היא... אמרת ב-94. אז היא אמרה, לא, היא אמרה שהיא נולדה ב-95. אבל זה היה ביוד כסלב, שעדיין היה 94 ו-95. בקיצור, אמי כמעט כל חייה נעשתה שנה יותר צעירה. אבל אני לא הרשיתי. אני אמרתי לה, מגיע, יאללה, 80, עשינו לה חגיגה גדולה. והיא יכלה להתכתב עם אבי כל תקופת המלחמה, מפני שהוא היה בשוודיה. כן. אחר כך, כשהוא היה באנגליה, זה כבר היה אחרת. הרומן פרח כבר בסנט פטרסבורג. ודאי, ודאי, ודאי. שם פרח הרומן. יש צילום נחמד מאוד, שמאחור כתוב הנאהבים והנעימים, אמי עם שניים. עם אחד ששמו נמלא לי ביטלקובסקי ופינקלשטיין, והיא אמרה לי, אני עוד לא החלטתי מי מהם. אז הם שלושתם ביחד. אז זה גם קיים. אוקיי.
היא הייתה אישה מאוד יפה וסוערת. אז במהלך המלחמה היא למדה בגרמניה? למדה בגרמניה ופרנסה את עצמה בעבודה בצנזורה של הגרמנים. היא ידעה הרבה שפות. והיא הרוויחה את לחמה. וכשאבי באנגליה, כבר עם סיום המלחמה, ביקש שהיא תבוא, אמרה, לא לפני שאני מסיימת את הלימודים. קיבלה את הדוקטורט, אני יודעת, 1919, ואז נסעה לאנגליה. ולכן אני... ולהעביר כבר הייתה שם המשרה. כן, ודאי. מצאתי עוד כל מיני מקומות, אנשים כותבים זיכרונות, אז אני מוצאת אצלם דברים. ואני נולדתי שם. השם שוהם הוא שם מעוברת בטח ממשהו. ודאי, מפינקלשטיין. פינקלשטיין. עכשיו אני מבין, כי היה חסר לי השם הזה. אני לא זוכרת את כל השם, אני מסתכלת, היה יושפה ואבן ושוהם, ואולי עוד אחד מאבני החושן. וזה היה בשנת 25. כשנכנסתי לבית ספר, עוד תמצא תעודה על שם תמר פינקלשטיין. ואני הייתי הרבה שנים באום. ומאוד לא היה לי נוח עם הוויכוחים שלי, עם הערבים בעיקר, שתמיד רצו לזרוק אותי חזרה לכל מיני מקומות, שאני ילידת אנגליה. וגם האנגלית שלי הייתה יותר טובה באופן יחסי מאשר הצברים הרגילים. ותמיד חשבו שאני מאנגליה. כן. אבל אני תמיד הכחשתי. אני הייתי תינוקת כשעזבתי את אנגליה. אז פעם, בראשית משרד החוץ, עשו סטטיסטיקה של ילידי חוץ וחילודי הארץ. משה שרת ראה ששמה אותי בילידי חול, עשה סקנדל. היא נולדה בשירות המדינה שבדרך, כן. והיא נחשבת לילידת הארץ. היא לא ילידת חוץ לארץ. אם מישהו בשירות הדיפלומטי נולד ביפן או בטורקיה, הוא תמיד נחשב כאילו יליד הארץ, ולא יליד הארץ. איך אני יוצאת מזה? בקיצור, ב-CV, תקורות חיי באנגלית, מופיע כך. משפחתה הגיעה לארץ ישראל ב-1882. היא גדלה בחיפה, אני בכלל לא נולדתי. וזה היה בסדר. ועל ידי זה אני... זה כאילו... לא מדברים בדיוק פיזית איפה נולדת. בדיוק, זה לא חשוב. הבינו מזה שאני ילידת הארץ. אז נולדת ב-1920. 24 ביולי, 9 באב, תפרשפי. תפרשפי. בדיוק. שנה אחרי אבי ז"ל. בדיוק. עכשיו, את גודלת כמה שנים... לא השתמתי את גילי. כמה שנים גדלת, כמה שנים היית באנגליה? כמה שנים עברו עלייך באנגליה? זה היה הרבה שנים. אני התגייסתי בצבא הבריטי, לצבא הבריטי, וגם שם הייתי עוד באנגליה. זאת אומרת, בסך הכל הייתי באנגליה 5 שנים. כן. משנת... רגע, אני הגעתי לאנגליה... בראשית 39. לא, אני אומר ככה. בזמן שהייתי קטנה? לידה, לא הבנתי. על זה אני מתכוון. אני רוצה להגיד לך. רק אתמול היה חילופי אימיילינג ביני ובין הבת בלונדון על הנושא הזה. מפני שהתגלתה תמונה שלי מווינה, זה אני עוד לא סיפרתי, שאני הייתי בטוחה, שם כתוב שאני בת 1.5 שנה בתמונה. במשפחה של... אמא שלי, לא כתבו את התאריך כפי שכל עם ישראל כותב, אלא מהחורבן. ואז אתה צריך לעשות מתמטיקה. ואמי כותבת, א', ת', ת', נ', ג'. א', תתנו. כן. ואז אתה צריך לחשב ולהוסיף 70. נכון. ואז יצא 1923. והיא כותבת שבט, אני עשיתי את החשבון, בדקתי, יש לי גם פה ספר של... עד 120, בדקתי, וזה בהחלט יוצא שזה היה שנת ינואר 23. ואם היא כותבת מאחור, שאני בת 1.5 שנה, אבל אני נראית שם ילדה יותר, אני מלמדת את הדובים. אני בטח לא תינוקת בת 1.5 שנה. אבל איך זה אם היא כותבת בת 1.5 שנה ושולחת את זה עוד מתנה פה לבת דודתי?
לא יודעת. על כל פנים, אני תמיד חשבתי שאני עזבתי את אנגליה לקונגרס הציוני. אני צריכה לעשות מחקר, מתי היה הקונגרס. זה לא מחקר קשה. זה לא מחקר, אבל אין לי זמן לכל זה. כן. אני יודעת שזה היה בקרלסבד, אבל אז היו שני קונגרסים בזה אחר זה בקרלסבד. ואני צריכה לחשב. עזבנו את אנגליה, נסענו לקרלסבד, משם לוינה. אבי חזר ללונדון, היה אחראי על אירופה, אז הוא בא לבקר. אמי עבדה כחצי שנה בווינה עם פרופסור לבוטניקה, עזרה לו במשהו. אחר כך עבדנו בארצה, וביוני 23 נולד דוד אחי. דוד. ואני מנסה איכשהו לשחזר את זה, וזה לא מתאים למה שאמי כותבת מאחורי השנה וחצי, זה כנראה, זה המקור, זה היה טעות, בערך. בערך הייתי בת שנה וחצי כשעזבתי. הבנתי. אמי מאוד רצתה שאדבר עברית. הייתה לי מטפלת אנגליה, נני, אישה מאוד יפה, בת מרגרט צ'סטון, ואמי ממש נשבר לי בה, אני סרבתי לדבר עברית. הייתי אומרת לה באנגלית, don't bother me. אל תבלבלי לי את הראש, אני לא רוצה. אז כמובן, כשבאתי ארצה לא הייתה בעיה, אבל כשהייתי בחול, אז דיברתי רק אנגלית, אבל זה נשכח מהר מאוד. אז הגעת ב-23. בראשית 23. אחיך נולד? נולד בארץ. ביוני 23. ואיפה גרתם? בהתחלה גרנו בתל אביב. ואיפה, באיזה מקום בתל אביב? אגיד לך מיד. בראשונה גרנו בבית, דירה מאוד גדולה, בשדרות רוטשילד, קרוב לאלנבי. כן. אני חושבת שזה בבית של בן נחום, אבל אני לא בטוחה. בן נחום זה הבית בפינה כן, שלמה, בפינה. של אלנבי. בדיוק. ואחר כך עברנו ליהודה הלוי, וראינו את פסי הרכבת ואת בית חרושת ליבר לשוקולדה. אוקיי. זה אני זוכרת כמו היום. אוקיי, אז אני יודע בערך אז איפה זה. אז אתה יודע בערך איפה זה. עכשיו, אבי היה צריך לעבור את בחינות עורכי הדין. והוא מאוד רצה לעלות לירושלים ולגור פה. כל ההנהלה הציונית הייתה, וזה היה המיליה שלו, האווירה שהוא רצה. אמי בשום פנים ואופן לא הסכימה. אחרי שנים היא אומרת לי בסודי סודות. זה לא היה כל האמת. היא אומרת לי, מה, אני אלך לגור בירושלים עם כל בעיות המים שם? אני אוהבת לעשות אמבטיה כל בוקר, ואני אתחיל עם המים פעם לרצפה, ופעם לכביסה, ופעם לשירותים, כן, וכמה זה לא בשבילי. זה היה אולי סיבה לא החשובה ביותר. לדעתי, היא לחצה לעבור לחיפה משתי סיבות. א', נשארה לה אחות אחת, והם גרו בחיפה, שתיים... וילבוש. וילבוש. אמי, כשחזרה ארצה, קיבלה את הלם חייה. לסבי היה משק ענק, חלק אדמות שלו וחלק בחכירה. מאות דונמים. היא מצאה פרדס של 36 דונם. הכל הלך. מה זה נקרא הלך? הלך... מלחמת העולם הראשונה... מלחמת העולם, נושים, לא היה מי שיתפל, אבשלום לא היה. זה מה שנשאר, וזה מה שנשאר, החלקה הזאת שנשארה צמודה לכביש. כן. ואימי נשבעה שהיא לפחות מוסיפה עד 100 דונם. שלפחות יהיה משהו יותר מהוגן. היא הייתה מאוד קשורה לחקלאות. והיא רצתה לנהל את המשק ולגדל אותו. ומחיפה היא יכולה לנסוע, מירושלים אין שום סיכוי. נכון. בעיקר אז, מי נסע? באופן עקרוני, שני הוריי, אנחנו גדלנו בבית מרווח, לא, אבל בצניעות מקסימלית. רק באוטובוסים נוסעים. כשאחי ואני קנינו מכוניות, הוא קנה משומשת, ואני הייתי צריכה בשביל העבודה במשרד ראש הממשלה, אבי לא סלח לנו. הוא לא נסע במכוניות שלנו. מה זה, בורגני? לא. זה שחצנות של עובדי מדינה. אתם צריכים להיות צנועים, להוות דוגמה. מה, אתם לא יכולים לנסוע באוטובוסים? מה זה? לא נעה לכם? כשהסברתי לו שזה אני זקוקה לעבודה, אני בכלל לא רציתי להביא מכונית, הייתי בארצות הברית, וטבעו ממני להביא מכונית. ואחרי שכבר הייתי בארץ, הזמנתי את המכונית, אמרתי, תשמע, אני צריכה את זה לעבודה, ואני לא גנבתי את זה. לכל היותר אני לא אוכל בשר, אני רק אוכל דג פילה. אבל רק כשהוא היה למעלה מגיל 80, ואני
פגשתי אותו פה, הוא היה חבר בוועדה למינוי שופטים, בוועדה משפטית, הוא היה מגיע כבר למעלה מגיל 80, ניסיתי לעזור לו. אז הוא אומר לי, את יודעת, אני חייב לך התנצלות. מה? אני רק עכשיו מבין שמכונית זה גם כלי עבודה. אני לא הבנתי את זה בעבר, חשבתי שזה מותרות וכו'. אני רוצה לחזור קצת אחורנית. כן. מה סיפרו במשפחה, מה סיפרה אימך על פרשת נילי? תראה, אימי הייתה בגרמניה. בזמן הזה. בזמן הזה. היא ידעה ממה שקורה, היה לה איזה מידע בעניין הזה. לא, היא לא יכלה לדעת. היא רק ידעה כשהיא נסעה ללונדון. ללונדון. ואהרון אהרונסון היה שם. אלכסנדר ואלכסנדר. למעשה, אימי הייתה זו שליוותה את אהרון אהרונסון לשדה התעופה. לטיסה האחרונה. לטיסה האחרונה. והוא חזר במטוס, הייתה סופה, והמטוס חזר והתחננה לפניו. אל תטוס. אבל הייתה לו איזו פגישה בפריז, והוא אמר שהוא לא מוכן לוותר, והיא תמיד אמרה שלא יספרו סיפורים שכאילו הבריטים התנכלו, זה היה דבר שכמעט היה כתוב על הקיר. זה ברור. היא לא הייתה כאן, אחותה הייתה כאן, כמובן, היא שמעה את הסיפורים. שושנה. שושנה, ושושנה הייתה במאסר בדמשק. זהו, אני... זאת אומרת, היא שמעה את הכל כבר מיד שנייה, אבל... היא הייתה מאוד מקורבת לרבקה אהרונסון, ויחד איתה כל הספר על האבשלום וכל הדברים האלה עשתה ביחד. מה שושנה סיפרה, פגשת את שושנה... כן, אני לא דיברתי הרבה עם שושנה, אני תמיד שמעתי מאימא, לא כל כך משושנה, שושנה לא הייתה דברנית גדולה. ובוא נגיד כך, אנחנו למשל יודעים, סבא נפטר בשנת ה-11. מלחמת העולם פרצה ב-14. הרבה לפני שהוא נפטר, היו ויכוחים מאוד קולניים וקשים בין סבא ואבשלום. אבשלום תמיד הטיף שחייבים להביא הנה את האנגלים, ושאי אפשר להיות קשורים עם העותומנים המנוונים האלה, והמושחתים, והוא רוצה תרבות, והוא רוצה מערב, והוא רוצה איכות, וסבא לא יכול היה לסבול את זה. מה אתה צריך את האנגלים פה? יעשו לנו סדר, לא ייתנו לנו אפשרות לעשות שום דבר. אני עם הטורקים מסתדר, בקשיש, מסדר את הכל. וזאת אומרת שהדבר הזה ניכר בו שנים רבות. וזה לא עניין שצמח לפתע. בסופו של דבר, מה שאנחנו יודעים, זה ידוע, שאת כל רעיון המחתרת, השם נילי הגיע לגמרי מאוחר יותר, אבל המחתרת נגד הטורקים הגה אבשלום. כן. אבל, כן. והוא דיבר עם אהרון וביקש שהוא יעמוד בראש. הוא חיפש אישיות מוכרת. אהרון היה מבוגר כן, ממנו. כן, היה מבוגר ממנו ומפורסם, ומוכר ומפורסם. ואהרון לא מהר קפץ על זה. לקח כמה זמן עד שהוא השתכנע והסכים לעמוד בראש הדבר הזה. טוב, בתוך החבורה הזו כמובן יש בני משפחה נוספים. יש נאמן בלקינד, יש איתן בלקינד, יש רפאל אבולעפיה. הוא גם מהמשפחה. גם מהמשפחה, כן, דרך הפריימנים. אבולעפיה, כן. כן, תאר, זה היה הנישואים הראשונים בין היישוב החדש וספרדים. ספרדים לפני אליעזר בן יהודה? לפני איתמר בן אבי? לא, אבל זה היה היישוב של הבילויים של המושבות. הבנתי, של הבילויים, בסדר. זה אחרת, זה אחרת, זה היה בראשון. אוקיי. אבל תמיד הזכירו את זה. אבולעפיה, כן, מי עוד היה מהמשפחה? מהמשפחה. כי זה היה מחתרת שבאמת הגרעין שלה היה משפחה. נכון, היו משפחה וחברים. כן, כולם. היו אהרונסונים, היו בלקינדים, היו אבולעפיה, היה ליובה שניאורסון, שהוא היה חבר נפש של אבשלום. בדיוק מצאתי עכשיו בין הדברים של אימא. תגידי, בבקשה. אבל להיות ממשפחת נילי, זה בראשית תקופת המנדט, למרות שעזרו לבריטים וראו את הנולד וכו', כן.
כשתנועת העבודה שולטת פה, זה לא היה... בהחלט לא. תראה. איך זה התבטא אצלכם, נניח? למרות שאימך לא הייתה משותפה למחתרת, היא הייתה בגרמניה, אבל בכל זאת, במשפחה, אווירה במשפחה... אני רוצה להגיד לך, לא. היא הייתה מזוהה 100% עם נילי. כן. אני חייבת להגיד כמה דברים שאמרתי לתום סגב בריאיון, שאולי יוסבר... את גישתי אני. לי תקעו כל הזמן בראש, ומסתבר שזה לא רק לי, גם יש לנו שיחות עכשיו עם בני דודים בשנייה ובשלישית. את באה ממחשבה, משפחה, מראשוני הבונים, מיוחסת, חשובה. מייפלאואר. וזה לא היה לפי רוחי, מאוד לא אהבתי את זה. מאוד לא רציתי להיות שונה מאחרים, ועוד ועוד. ואני מאוד, איך נגיד, התאמצתי שלא ידעו מאיזה משפחה אני. מאחר... והשם שלך היה שוהם. שוהם. אז היה קל. לא ידעו. היה קל. לא ידעו. היה קל. אני אגיד פה בסוגריים סיפור קטן. כשנבחרתי לכנסת, אבי כבר לא היה בחיים, לקחתי את אמא, והיינו בקבלת פנים אצל הנשיא לכבוד חברי הכנסת. ופוגש אותה חיים צדוק, ואומר, צילה, מה את עושה פה? אז היא אומרת לו, מה זאת אומרת? יש לי ביתי תמר. הוא אומר, מה? תמר אשל היא בת של זאב וצילה, הכיר את אבא, הכיר את אמא, הכיר אותי 20 שנה. אבל אף פעם לא ידע. לא קישר, לא קישר. ואז אמרתי, הצלחתי. אני טענתי לאימי וטענתי לכל אלה שהתהדרו בייחוס שלהם, תפסיקו לדבר על ייחוס, אני רוצה לראות מה אתם עושים בעצמכם, מה אתם תורמים. אתם יושבים על זרי דפנה שלא אתם עשיתם אותם. וכל הזמן טענתי, אני רוצה שישפטו אותי, זה גם אבא הכניס לי לראש, שישפטו אותי לפי מה שאני עושה, ולא בזכות אחרים. ולכן אני חושבת, זו אחת הסיבות, הרבה סיבות אחרות גם כן, שאני הלכתי לתנועת עבודה. אני לא הייתי קשורה במיתוסים ובפולחנים, ומאוד לא אהבתי את פולחן המתים, שהיה מאוד מאוד בולט במשפחה. היה פולחן מתים. ולכן, לי זה אף פעם לא הפריע. אני לא הייתי קשורה. אני לא הייתי קשורה. את הלימודים שלך בעצם את מתחילה רק בארץ. בהחלט. קודם כל, אני הולכת לגן ילדים. איפה הגן ילדים שלך היה? בטח. אני לא זוכרת כרגע את שם הגננת, אבל אני חושבת שבאלבום שלי זה רשום, היא הייתה ג'ינג'ית. זה אני זוכרת בתל אביב. בתל אביב. ובחיפה, אחר כך עברנו לחיפה. באיזה ב-25. גילאית? ב-25 עברנו לחיפה. אז אבי התחיל כעורך דין בחיפה. ו... אני הלכתי לגן מונטיסורי. עכשיו, גן מונטיסורי זה, אתה יודע, אז לא היה בגילאים שונים, כולם היו ביחד. ולי נמאס להיות בגן. אז היו שם כמה בחורים, ילדים, בנים, של משפחות שהכרתי, שהיו בשנתיים אולי, או שלוש אפילו מבוגרים ממני, אבל הם עשו לי פרוטקציה. להם היה כבר שיעורים של כיתה א' או ב', והם הבריחו אותי מתחת לשולחן, והייתי רובצת תחת השולחן בשיעורים שלהם ומקשיבה. ובאה הביתה ומתחילה לבד לחפש אותיות מעיתון הארץ ולעשות תרגילים. וכשהייתי בת 6, התחלתי ללמוד. אבא קרא לי ואמר לי, זה מאוד חשוב, זה יום מאוד חשוב בחייך. זה מפתח לחיים, ללמוד ולדעת. יש לי כמה בקשות ממך. אל תנסי להתחנף למורה שלך. אל תעשי לשירותים. אל תקפציצי בראש לפני אחרים. שבי בשקט. תתני לאנשים להכיר אותך כמו שאת באמת. לא לעשות עליהם רושם. טוב, אני עוד נכנסת לבית ספר שמטיף לך מהבוקר עד הערב, והצנע לך. על כל פנים, הכניסו אותי ל... אז זה היה נקרא מכינה. היו 4 מכינות ו8 כיתות. והסתבר שלא יודעים מה לעשות איתי. אני כבר יודעת קרוא וכתוב וחשבון,
אז עשו קונציליום של חודש ימים של כל גאוני הדור, ואמרו שזה לא טוב להקפיץ, אבל אין ברירה. ואז עשו תנאי, זה קשה פשוט להאמין על הטמטום הזה. טוב, היא עכשיו תיכנס לכיתה ב', אבל כשתהיה בת 10, תוציא אותה לשנה מבית הספר, ותשלחו אותה לוינה ללמוד משק בית. כלכלה בית. זה, ועשו את זה לבת סגן המנהל, חנה כרוך. ואמרו, אם עשו את זה לחנה, אפשר לעשות את זה גם לתמר. כמובן שאני לא נסעתי, וזהו, ולכן אני סיימתי את לימודיי ב-37, למרות ש... כל שנות הלימודים אני עשיתי. זה מחזור י' ח' של בית ספר ריאלי. אז למדת שם מי למעשה, מי יסוד, מהתחלה, מלמטה עד למעלה. כן. והיית בתנועת הנוער העובד? לא, הייתי בצופים. בצופים? בצופים. כן, היית בצופים. הייתי קודם בצופים רגילים, הייתי גם מדריכה בצופים, הייתי בצופי בריאות תקופה, ובסוף הייתי צופת ים. ומה היה... החלום שלי, מה אני אעשה? בכלל התחנכנו שאנחנו לא נתבלט, עלינו להיות אנונימיים ולתרום כשישויות אנונימיות. אני אהיה מלאך בצי הסוחר העברי. בדיוק. מה את אומרת? מה שאתה שומע. טוב, חיפאית שכל הזמן רואה את תמיד הים. תמיד הייתי, מה זה, הייתי רובצת בים וזה היה אהבה גדולה. אני יכולה אפילו להגיד שלפעמים התפרפרתי מבית הספר ללכת לים. אז טוב, זה ברור, כי אני באמת, הצופים בחיפה היו מאוד מאוד תנועה חזקה, הרי יקרוך, הרי היה אבא שהקים את הצופים בארץ בכלל. לנו בכנסים ארציים הייתה ברית, היינו אומרים ברית ההריים, חיפה וירושלים נגד תל אביב. אז מתי את עושה צעדים ראשונים לארגון ההגנה? זה גם כאן סיפור. זהו, שזה אני שואל. כן. אני הייתי הכי צעירה בכיתה. אז הייתה עלייה מגרמניה, ממקומות, אז זאת אומרת, ההבדל באותה כיתה יכול היה להיות 3 שנים. 3 שנים? בגלל להיות... שאת צעירה מאוד, כן, וכאלה ש... קצת יותר, כן. הורידו אותם. ואני הייתי מאוד פעילה ותמיד, ופתאום הסתבר שאני באיזה מקומות לא פוגשת את החברים שלי. ואז הם באו אליי ואמרו, אנחנו מרגישים, לא רוצים לשקר לך. אנחנו מרגישים מאוד לא נוח שדווקא את לא גויסת להגנה בגלל הגיל הצעיר שלך. אבל אנחנו ביקשנו שיצרפו אותך מפני שאת כל כך מרכזית בינינו שאנחנו לא מרגישים בנוח. ואז נקראתי ליעקב דורי ומנשה ארמן סגנו, הוא היה אז מפקד ההגנה בחיפה, רעיון אישי, הם הכירו את המשפחה, אותי לא הכירו, ואני מעולם לא נשבעתי לא על תנ״ך ולא על, אקדח. אבל התקבלת. התקבלתי. אבל כמובן שלא סיפרתי בבית ואיש לא ידע. אז אני הייתי, אני חושבת בת 14 כאשר אני התגייסתי, ובשנת, ב-36, אנחנו גויסנו באופן מלא כקשרים. ואנחנו היינו ימים שלמים יושבים במטה מסוים. אני הייתי קשרית של אחד המפקדים בשם חיניץ. אז אני הייתי תמיד חיניץ. חיניץ, כן. אני זוכרת באופן מעורפל, הוא היה ככה לא גבוה, שחרחר, אני יודעת, בבבטא רוסי מאוד. ואני הייתי הקשרית שלו, זאת אומרת, הייתי הולכת אליו ומקבלת פתקים והולכת לכאן והולכת לשם. לא דיברו הרבה בטלפונים, מפני שהיו מקשיבים לזה ערבים ובריטים. ובירם, רק אתמול שוחחנו בעניין זה, בירם היה מאוד מאוד פרו-הגנה ופה שירות לאומי וכו' וכו', אבל מעולם לא ויתר לנו בלימודים. ואני זוכרת ש... אני לא זוכרת מאיזו כיתה, אם זה היה משישית לשביעית או שביעית לשמינית, לא אפשרו לי לעבור אם אני לא אעבור בחינה בצרפתית. והייתי צריכה כל הקיץ לשבת עם מורה פרטית וללמוד ולעבור בחינה כדי לאפשר לי להמשיך. אז כאילו לא הצלחת בבחינה בצרפתית ובבחינה הרגילה. כן. זהו. יפה. עכשיו,
אותו עברתי בירה. עברתי ממעבר ללהיות קשרית. מה עוד כן. התבטא החברות שלך בהגנה? טוב, אני עשיתי עוד כמה דברים. קודם כל, היינו כשתיים או שלוש שבחרו בנו, והיינו מכינות, איך קוראים לזה? רימונים. רימונים. היינו מכינות במרתף של בית הספר המקצועי בחצר הטכניון מאחור. ואחד הבחורים היה בלי יד, שהוא כבר איבד אותה בעבודה הזו. סמר היינו קוראים לו, אני לא יודעת מה שמו אמיתי. מה זה, מה הייתם עושים? מכניסים חומר נפץ ליציקות? כן, הכל. אני לא זוכרת בדיוק, אבל היינו יושבים שם שעות ועובדים. והיינו לפעמים גם מנקים אקדחים וכו'. למדנו באקדחים, הייתי גם עושה תרגילי שדה, אתה יודע, זוחלים כן, וכו'. אשלה, אשלה. זה על יד נהריה היינו עושים, בחווה, הייתה חווה יהודית על יד כן, נהריה. בדרום בית שרה, אני חושבת, זה היה נקרא משהו כזה. בית שרה. היינו שם. אבל העיקר, אחר כך הייתי בקשר. לא, למדת איתות? כן, כן, אני מיד אספר. זה למדתי לא בחיפה, אלא בירושלים כשהייתי סטודנטית, והייתי נוסעת בלילות לסביבות ירושלים, לנווה יעקב, לאתרות, הייתי בבית ישראל, הייתי בכל מיני מקומות, וזה היה מאוד קשה, מפני שאני למדתי מדעים, אז זה לא היה שיכולתי להתפרפר, הייתי צריכה ללכת למעבדות וכו'. ובלילה להיות באיזה מקום ולחזור בבוקר לאוניברסיטה, תאמין לי, זה היה מאוד קשה. מאוד קשה. אני רוצה עדיין להישאר בתקופת התיכון, כן. לפני שעברת ללימודים. אז בתקופת התיכון גם השתתפת במסעות של הצופים, כן. והיית מדריכה. היה תמיד ויכוחים נוראים במשפחה. אבי, אמי הייתה סברה, והיא אהבה מאוד טיולים, ואהבה מאוד את זה, והיא הבינה אותנו. אבי לא הבין. ומה אני אגיד לך? פחד שאני אהפך לאיזה מין פרא אדם, פושטקי. וסבא שלי, לוליק, היה תמיד פוחד שהילדים שלו ללבנטינים, והיה עומד על כל מיני דברים שהם צריכים להיות תרבותיים, והכריח את אמא שלי ללמוד רוסית, כדי שהיא תקרא את הכל. בשפת המקור, את הספרות הקלאסית. וסבתא שלה לא נתנה לה ללבוש סנדלים, זה סקנדלים, וזה לא סנדלים, ואת לא יכולה להיות פושטית, וכו' וכו'. ואבי לא יכול היה לסבול, מה היא תלך לכל מיני מקומות כאלה, זה לא היגייני וזה לא יפה וזה לא זה. הוא אף פעם לא התנסה בזה. הוא היה בן בכור מפונק במשפחה שלו. שמרו אותו חזק חזק. בדיוק, ותאמין לי, ברגע האחרון הרשו לי לנסוע. אמא שלי הייתה עוזרת לי, הייתי כבר אורזת את הכל, שמה מתחת למיטה שלא יראו. ויכוחים עד הרגע האחרון, עד שהוא הרשה לנו לנסוע. לא יכולתי לנסוע בלי רשות שלו, גם הייתי צריכה, אתה יודע, וכו'. אבל זה היה מאבק בלתי נסבל. ממה אביך התפרנס כשהייתם בחיפה? מה הייתה פרנסת המשפחה? היה לו עורך דין? היה לו משרד של עורכי דין. עורכי דין? לא עורך דין. הוא, יש סיפור עליו. קודם כל, בפרעות 29, הוא התנדב מיד להגן על אנשים, הוא התנדב עד הרגע האחרון. הסתבר שכל האחרים שהתנדבו קיבלו כסף, הוא לא קיבל. בא יהודי מאמריקה ואמר, אתה זה וזה, אני שמעתי שמציונים אתה לא מקבל כסף. הוא לא היה ביזנסמן, אתה יודע, והיה לו תמיד לא נעים, אתה יודע, זה מכר וזה זה וכו' וכו'. לא הייתה רווחה. לא הייתה רווחה, אבל הייתה נוחיות בכל זאת. הייתה דירה של ארבעה חדרים. באיזה שכונה? גדולים. רחוב בן יהודה 16 בחיפה. זה היה בית היהודי הראשון שנבנה אחרי הרצליה, וחיכינו לזה די הרבה זמן, ב-25, משנה שרופא של הג'וינט מאמריקה לקח את הדירה. אבל זו הייתה דירה מרווחת, יפה, עם מרפסת גדולה לים וכו'. אני כמעט התביישתי. שאני גרה בדירה כזו. אבל אנשים גרו בדירה, בחדר או בשניים. צריפים לפעמים יש... גם, כן, צריפים. כן, זהו פה. אי אפשר להתלונן. אז היית בריאלי בחיפה. מה עם אחיך, דוד? כן, רצית לספר בבקשה. לך דבר. בירם רצה להפוך את בית הספר שיהיה מין יוקרתי כפאבליק סקול באנגליה. וכשהייתי במה שהיום י' א', או כיתה... שביעית,
פנו אליי מההנהלה וביקשו שאני אקבל על עצמי להיות יושבת ראש ועד של התלמידים. אנחנו לא הבנו, אני זוכרת, אחד מהם שאני זוכרת שהיה, זה מי שהיום עזריה אלון, אז היה נקרא קוזורובסקי. והוא היה בכיתה אחת, או מעליי או מפניי, אבל לא באותה כיתה. ואנחנו בדיוק לא הבנו מה רוצים מאיתנו, ואנחנו היינו משוכנעים שאנחנו מייצגים את התלמידים. לא, הוא חשב שאנחנו פריפקטס, כמו בפאבליק סקול. אנחנו מייצגים את ההנהלה ועוזרים להנהלה לנהל את בית הספר. וכמובן רצינו לעשות שביתה, ואז הסתבר שיש פה ניגוד אינטרסים, וכולנו התפטרנו. אז זאת אומרת, כל הדבר הזה לא יצא. אבל אני תמיד שאלתי את עצמי, אני אף פעם לא נדחפתי ולא ניסיתי, אבל איכשהו תמיד דחפו אותי מאחור. תהיי מייצגת את הכיתה, תהיי עם זה, תהיי זה. אז לא אמרתי לא, אבל לא חיפשתי. אחי חסה את אותו מסלול? לא. מה אחי חייב? לא בדיוק. אחי, קודם כל, היה שובב גדול. ואני תמיד ניסיתי לחפות עליו. הוא תמיד היה אומר, אומרים, תמיד, מה אם... תמי כבר תעשה לי אותם. אז הייתי יושבת קצת, מלמדת אותו, עוזרת לו, הוא היה בורח, אז אני הייתי מספרת סיפור. תמיד ניסיתי איכשהו להגן עליו, אבל זה לא היה כל כך פשוט. הוא, כשהוא היה לגמרי בכיתה א', בסוף השנה... נעשה הפסקה מצחה. שהיה שובב גדול. רגע, נחזור למשפט הזה. כן. התחלת לדבר על? אחי. על אחי דוד, שנולד 3 שנים אחריי, והייתי קוראת לו my baby brother, ואסור לגעת בו, ואסור לפנות וכו'. והוא היה שובב גדול, ותמיד פנה אליי שאני אעזור לו, שאני אחפה עליו. וכשהוא אמר את הכיתה הראשונה, גילינו באופן מקרי לגמרי, שהוא לא יודע לקרוא, אבל את הכל הוא זוכר בעל פה. הוא לוקח את הספר, כאילו הוא קורא, והוא מקריא את הכל. אז צריך היה להתחיל מאלף ללמד אותו ממש לקרוא. וכפי שאמרתי, הוא היה בורח דרך ה... ברזבים, וזהו, והולך לשחק ומרגיז את האבא ואימא באופן נוראי, והוא נשאר כיתה. וזה היה די בושה, ואז כששילמו שכר לימוד, שאירו אותך. היום לא היו משאירים אותך, היו מעבירים אותך כבר לאיזה בית ספר אחר. ובסופו של דבר הוא ברח. ברח, הוא לא רוצה להמשיך יותר בבית הספר הזה. ונהלך בקיבוץ יגור. גרשון גרה, אתה יודע מי זה? כן, הוא כותב על זה באחד הספרים שלו. הם היו שכנים שלנו, וכל המשפחה, אז היו, אני הייתי יותר בגיל של יגאל, וגרשון היה בגיל של דוד. גרשון היה המתווך, ובא אליי, ואמר לי, הוא שם, ואני נסעתי אליו לדבר איתו, והוא אמר שהוא מוכן לחזור, אם ישלחו אותו, לבית ספר חקלאי בפרדס חנה. הוא לא רוצה בריאלי. ואז שלחו אותו לבית ספר חקלאי בפרדס חנה. הוא לא היה בפנימייה. הוא גר בבית הסבא בחדרה, אצל מנהל המשק שלנו. מנהל המשק היה במחצר. היה בחצר. לא בחצר, זה את הבית חילקו לשניים. אוקיי. הייתה שם משפחה מהונגריה, אם אינני טועה, שגרה במחצית הבית, ובמחצית הבית שני היה מנהל המשק. ודוד קיבל שם איזה חדרון, והיה נוסע, היו הרבה חדרתים שנסעו לפרדס חנה, והוא נסע איתם. לא, בלי בעיה. אבל קשה להגיד שהוא התמסר ללימודים. כשהוא היה צריך לעבור בחינות, אמא שלי הייתה באה ויושבת איתו בחדרה בלילה לעבוד איתו. אני מספרת את זה מפני שצריך לראות מה קרה אחר כך. הוא לא עבר את הבגרות מפני שהיה חסר לו אנגלית. אז הוא הלך להיות נוטר ולמד את האנגלית ולבסוף עבר את הבחינות. הוא הגיע... לבריגדה. לזאת אומרת, אחר כך במלחמת העולם, הוא היה בבריגדה וביקש שחרור מוקדם, מפני שנמאס, הם היו בהולנד,
ורצה לחזור לארץ, והאבא ואימא היו משוכנעים שהוא ירצה להיות חקלאי, לפחות מישהו שמשנה. ואז הבריטים נתנו המון זכויות מים וקרקעות, והיה גם נשק של המשפחה וכו'. איפה? לא רוצה לשמוע. הוא רוצה ללמוד. הוריי... עבר מהפך בעצם. מה? איזה צרות היו להעביר אותו בגרות והוא רוצה ללמוד? הוא מטורף? הוא הלך לבריטים, קיבל סיוע שם, מרים ונשל הייתה אחראית על המשתחררים, הוא קיבל איזה מלגה, הוא עבד בספריות, אני סידרתי לו מקום מאוד זול במחנה יהודה מעל לשוק. ומה סיפור. הוא למד? הוא למד כלכלה, ואז פרצה מלחמת השחרור. ואז הוא שוב הלך לצבא והגיע לתפקיד של סגן מפקד גדוד, אני יודעת משהו כזה, ואבי אמרנו, יהיה לי לפחות גנרל במשפחה, תחיית ישראל וכו'. לא, הוא הולך ללמוד. וגמר בהצטיינות כלכלה. עד כדי כך שפרופסור בונה קיבל MA, אז עוד לא היה BA וזה, אמר, בוא תישאר, אתה צריך להיות באקדמיה. הוא אמר, לא, אני רוצה... פרקטיקה. הוא הצטיין. כן, הוא היה בבית. אז אני תמיד אומרת, איזה מזל אז שלא זרקו אותו, וששילמו שכר לימוד ונתנו לו להישאר. במקרה כזה לא היו נותנים לו לפרוח יותר מאוחר. ואני מאוד בעד זה שיאפשרו לאנשים בלי כל הפסיכומטרי להתחיל ולראות איך הם מתקדמים. ומסתבר, יש אנשים שמראים יכולות גדולות שהם פורחים הרבה יותר מאוחר. וזה מה שקרה לדוד. אני שאלתי על אחיך, א', כי הכרתי אותו. כן. וב', כי הוא היה אביו של חברי אבשה. ואני רוצה פה לשאול שאלה שאולי אין לך תשובה. למה צילה לא קרא לבנה אבשלום, אלא רק דוד קרא לבנו אבשלום? אני אסביר מיד. לפני דוד נולד בן דודי יואל. הוא נולד ב-1918. כבר אחרי ש... והוא נולד בחדרה בבית הסבא. והוא לא נקרא אבשלום, מפני שסבתא עוד לא ידע שאבשלום נהרג. ואנחנו מסבירים את זה בבית פיינברג. הבנתי, אז... אז זה הראשון. זה היה נולד באיזה שנה? ב-18? ב-18. ב-18. בהושענא רבה, 18. 18. אז זה מסביר למה יואל לא נקרא אבשלום. עכשיו אני אסביר מדוע דוד לא נקרא. באופן טבעי הוא היה נקרא אבשלום, אלא ששלושה שבועות לפני שהוא נולד, נפטר אביו של אבי. ושמו היה יעקב דוד, ודוד קראו דוד יעקב. הבנת? זה מסביר. תשובה נהדרת. ברוך השם שאני עוד יודעת. זהו. אוקיי. עכשיו אני חוזר אלייך. דרך אגב, הכרתם בחיפה עורך דין בשם בן פרץ? חבר טוב שלי, משה. היינו קוראים לו פופסי. אז לפני שבוע... זה היה הכינוי שלו. אתה תראה צילומים שלו. אז לפני שבוע ראיינו את אשתו. מרים. מרים ואותו. וישר ברגע שאמרת שאביך היה עורך דין, תיארתי לעצמי ש... אבל הוא לא היה עוד עורך דין. זה היה עוד. באים והוא צעיר. כן. לא, אנחנו היינו חבורה. כן. הוא ואלכס קולסקי ועוזר את כל האנשים. בסדר, אז זהו. זה לגבי העניין הזה. אז את מסיימת את לימודי התיכון שלך, ומחליטה ללמוד... ואני מאוד אינני אוהבת את בית הספר. לא אוהבת. לא. ולא רציתי לקחת את תעודת הבגרות שלי. שלחתי את אימא. אימא הייתה שנים יושב ראש ועד ההורים. ואני הייתי משתגעת, הייתי תמיד מתביישת מהלאומים הנלהבים שלה, כשהייתה מדברת הייתי עוזבת את האולם. אז את... אבל בכל זאת ללמוד רצית, והלכת ללמוד רציתי, באוניברסיטה העברית ל... האמת היא שהאווירה אז בארץ הייתה שההגשמה האמיתית היא ללכת לקיבוץ. זהו. עכשיו, לי היו הרבה חברים בשומר הצעיר ובמחנות העולים, וניסו לגייס אותי, שלחו כל מיני בחורים נעים לפתות אותי. זה לא כל כך הלך. אני חושבת, זה לא מפני שלא רציתי, קודם כל, לא כל כך רציתי קרע במשפחה.
שהמשפחה שלי הייתה מה שנקרא האזרחים, הבורגנים, אני יודעת איך שקוראים להם, לא כל כך בורגנים. ולא רצית להגזים. לא רציתי להגזים, אבל אני הלכתי בדרכי. אבל אני ידעתי שאני לא אתאים בחבורה הזו להיכנס לקיבוץ. ואז חיפשתי דרך שאני אוכל לתרום בדרכי שלי. ואז רציתי ללכת למחקר חקלאי. ידיד טוב של אמא שלי היה פרופסור רייכרט, והמחשבה הייתה שאני הולכת לעבוד את פרופסור רייכרט, מה שהיום מכון וולקני. אני מאושרת שהחיים שלי השתבשו. להגיד את האמת, אני חושבת על עצמי, חוקרת על איזה קינמת כל חיי, אני חושבת שזכיתי במשהו יותר טוב. בסדר, אבל בכל זאת הלכת ללמוד באוניברסיטה. הלכתי ללמוד באוניברסיטה ביולוגיה. מתוך מחשבה שאני, הוריי לחצו עליי מאוד שאסע לאנגליה. הם, אבי בכלל העריץ את האנגלים וגם אמא. ואמרו, לך יש, אני למשל סירבתי לדבר אנגלית. אני דיברתי רק צרפתית, אם הייתי צריכה לדבר עם מישהו זר, אנגלית היה טאבו מוחלט. וסננו את האנגלים סינת מוות. טאבו מוחלט? אני? למה? המנדטורים, איך שהם התנהגו. בגלל המצב. אבל אביך מצד, היה פרו-בריטי. אבי היה פרו-בריטי, אני אומרת לך. שניהם. והם טענו שאני אהפך לאיזה פרובינציאלית מוגבלת, עם כל מיני דעות קדומות. כדאי שאני אכיר את העולם, ותכיר את הבריטים לא כקולוניאליסטים, אלא כעם מתורבת, שיש מה ללמוד. מאוד דחפו אותי לנסוע לאנגליה. ובאחר שאני רציתי ללמוד מחלות צמחים, אנטימולוגיה של צמחים, וזה לא היה בארץ, אז נסעתי לאנגליה. עשיתי שם בחינות כניסה, בזבזתי כמעט שנה על זה, ונרשמתי והתקבלתי. איזו אוניברסיטה? לקינגס קולג', שזה מאוד מכובד, באוניברסיטה של לונדון. זה היה ב-38? 9? זה כבר 9. 9. זה כבר 9. ואני הייתי מחוברת מאוד עם הקבוצה של הפלסטינאים. אנחנו אז נקראנו פלסטינאים. זו הייתה קבוצה של סטודנטים פלסטינאים שהיו חברי הגנה בעבר, ובא שליח מהארץ וארגן אותנו, והלכנו למחנה בתקופת הפסח, ועשינו כל מיני תרגילים וכולי, והלכנו להדריך בתנועות הנוער שם בלונדון. אני הדרכתי גם באבונים וגם בהחלוץ. מתי עזבת את הארץ? בסוף 38. סוף 38. הגעתי לאנגליה בינואר 39. כן. ואז, לפני מלחמת העולם... משהו פה לא מסתדר לי עם השנים. מדוע? את נולדת ב-20. כן. בגיל 17 עשית בגרות. נכון. זה 37. נכון. מה עשית בשנה... הייתי בארץ, פה בירושלים, באוניברסיטה. פה בירושלים, הבנתי, הבנתי. זהו, הרי... השנה הזאת הייתה לי חסרה. לא, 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 אז הגעת בסוף 38, כן. אחרי שנת לימודים אחת פה. כן. איפה התגוררת, דרך אגב, כשהיית בירושלים? בשני מקומות. אחד ברחוב אלפסי, בחדר ששכרתי אצל למפל, שהיה מנצח מקלות, ואחרי חופשת הפסח, או מתישהו גרתי אצל איזה רופאת שיניים, שהייתה במשכנות, איך זה היה נקרא, שיקון עובדים, בפינת ארלוזורוב עזה. כן, ארלוזורוב. ופה אני נכנסתי לקשר בירושלים. אבל אז לא היה קשר אלחוטי, אלא סמפור, והליוגרף בלילה. ואז אני השתמשתי בפני. עברת קורס במורס, ידעת. הכל ידעתי, ודאי. והיית בתורנויות? הרבה מאוד, אמרתי לך. הייתי נוסעת, ואחר כך אתה רואה אותי במעלה החמישה, בעלייה למעלה החמישה. אז רואים אותי עם הדגל בסמפור בלילה, הייתי בהליוגרף. מאיפה היה לכם קשר? ממעלה החמישה לירושלים? לירושלים ישר. כן, לבית הכרם היה. אבל הייתי גם בנווה יעקב, הייתי באתרות. והייתי יוצאת לשמירה גם כן, בבית ישראל, בכל המקומות שמירה האלה. שמירה גם? חוץ מעבודת הקשר שלך? כן. יש לי סיפור. בבקשה. אני לא היה לי הרבה קשר עם אותה רופאת שיניים שגרתי שם. אבל אני הייתי עובדת יום ולילה, ויום אחד, אני עם הבגדים שלי, נפלתי על המיטה, ונרדמתי כנראה ל-36 שעות או משהו. ובאו להעיר אותי לאיזה תפקיד, והיא לא נתנה להיכנס, בשום אופן. והיא אמרה, אני לא מרשה.
היא בעולם, אני לא דיברתי איתה והיא לא דיברה איתי. אבל היא ראתה אותך תשושה. ראתה אותי תשושה והבינה. ואז, אני לא אשכח, הבחור עמד בחוץ וזרק אבנים על התריס שלי. בלי להפסיק. וזה היה שהוא רצה שאני אבוא למלא החמישה. אז אנחנו בלילה היינו בקריית ענבים, כל הלילה, ובשלוש בבוקר יצאנו למלא החמישה. לפעמים אני הולכת לקורסים במלא החמישה ויש שם לוח עם הרבה צילומים ביום העלייה, ואני שם עם הגב, עם מטפחת הראש, שתפרו לי מסמלה שהייתה לי, ואני מכירה אותה בדיוק, וזה שם. ואת הצילום הזה מצאתי אצל ידידה שלי מאנגליה, שהייתה בדיוק בביקור הראשון שלה בארץ באותה שנה, והיא הלכה לחנות שצילמה וקנתה צילומים. יום אחד ביקרתי אצלה בלונדון, והיא ראתה לי אלבום צילומים מהביקור הראשון שלה, והנה אני שם. ואימי סיפרה שהם היו הולכים עם הדוד והדודה, היה להם תא בקולנוע ארמון בחיפה, והיו הולכים בכל מוצאי שבת לקולנוע, אם לא היה משהו אחר. אבי תמיד היה נרדם אחרי החדשות, היומן, ואימי הייתה מתרגזת, זה עולה יותר מדי כסף לישון פה, ובדיוק יושבים שם, והרצפלד שראה אותי שם, פגש אותה, אחרי איזה זמן, ואמר, צילה, איך אתם נותנים לילדה שלכם ללכת לשם? והיא אומרת, אוי ובוי, שלא יגיד שום דבר לזאב. והם יושבים שם בסרט, ויש צילום שלי עם הדגל, עומדת שם, וזה, אבל אני עם משקפי שמש ועם מטפחת ראש, והיא אומרת לעצמה שכבר ילכו, שכבר ילכו, שלא יזהה אותה, שלא יזהה אותה, ולא זיהה אותי. אז היא הייתה שותפת סוד? היא הייתה שותפת סוד, בהחלט. אבל היא לא סיפרה לאבא, אנחנו לא סיפרנו, לא מפני שהוא לא הבין את זה, הוא לא הבין את זה בשום אופן. וזה עבר בשלום. טוב, ממשיכים. טוב, על מה דיברנו? דיברנו שראו אותך ביומן קולנוע. כן, ביומן, וזה עבר בשלום. אז אמא הייתה תמיד שותפה לדבר עברך. אז היית, ואת נוסעת לאנגליה. אני נוסעת לאנגליה, וכפי שאמרתי לך, גייסו אותנו מטעם ההגנה, והייתי מאוד פעילה שם. ובסוף הקיץ פנו לקבוצה, לפני שהלימודים התחילו באוניברסיטאות, שאנחנו ניסע למאיזה מחנה בקנט, שהולכים להביא ילדים מגרמניה, מצ'כיה, מאוסטריה. זה הצילו את הילדים. הצילו את הילדים, ושאנחנו נקבל אותם, עליית נוער. ואני נסעתי לשם. ושאלו אותי אם אני יודעת גרמנית. עכשיו, זה קשה. אני לפעמים לא מבינה את הוריי. אתה יודע שהביאו לי מטפלות גויות מגרמניה כדי לחנך אותי יותר טוב. קינדרשטוב בגרמנית. ואני דיברתי גרמנית ולמדתי לקרוא ולכתוב גרמנית לפני אנגלית. והייתי נוסעת עם הבחורה הזו למושבה הגרמנית וראיתי את עץ האשוח ואת כל הדברים האלה. ואני שואלת, מה הם חשבו לעצמם? איך אני... מזל שאני יצאתי יותר טוב ממה שהם חשבו אולי. לא, אבל תראי, הם ניסו להעשיר אותך ולפתוח לך את העולם. אז זהו. אז הנה, ידעת גרמנית. ידעתי גרמנית. אנגלית. אנגלית וכו'. שמעתי הרבה רוסית ורציתי מאוד ללמוד רוסית. אצל הדודים והדודות שהייתי מתארחת הרבה בתל אביב, דיברו רוסית. ואני הייתי שואלת... איזה דוד ודודה? הדודים והדודות של אמא שלי. של אמא שלך, לא שלך. של אמא שלי, לא שלי. הבלקינים והחנקינים. כן. אבל אבי בשום אופן לא הסכים שאלמד רוסית. היא תהיה בולשוויקית. אני כבר מכיר אותה, היא תהיה בולשוויקית. אז יום אחד הם דיברו... תמיד דיברו רוסית שלא נבין. יום אחד אני התערבתי בשיחה, מפני שאני כבר למדתי רוסית אצל הזקנים, הוא כמעט התעלף על המקום. אז אני הבנתי הרבה רוסית, אבל לא כל כך דיברתי. אחר כך למדתי. ואני, שאלו אותי, את יודעת גרמנית? אמרתי, אני דיברתי פעם, אני חושבת שסתדר. באתי למחנה, רציתי לדבר גרמנית, יצא לי רק ערבית. אף מילה גרמנית. אבל אחרי כמה ימים במחנה כבר יכולתי לדבר. אז דיברתי איתם גרמנית? גרמנית, לא יכול לדבר אחר. אנחנו מדברים על יולי 39? זה אוגוסט כבר. אוגוסט 39? כן. את אותה מלחמה מתחילה. זה בדיוק מה שאני מנסה לשים. אבל דבר אחד נשאר בזיכרוני מהמחנה הזה. היו תנאים מאוד קשים. כסף לא היה, לא היה אוכל. היה לחם ופחיות של ריבה. וכל הצרעות של קנט נכנסו לשם.
ואני הייתי היחידה שעזתי להכניס את היד. הייתי מכניסה את היד ומורחת ונותנת. ויום אחד אני יושבת ולוקחת את הלחם עם הריבה ומדברת, וצירה נכנסה לי לגרון והקצה אותי. אם אני נשארתי בחיים זה נס. 3 ימים לא יכולתי לדבר, אומרים זה לפחות הרווחתי. ויום אחד מגיעה הודעה שמזמינים אותי באופן דחוף להנהלה הציונית בלונדון. הגעתי לפגישה. אני עד השנה חשבתי שזה היה אליהו גולומב, אבל היום אני יודעת שזה היה שאול אביגור, אז מיירוב. והוא היה ועוד 2, אחד נציג ההגנה ועוד מישהו, והוא אומר לי, נכון שיש לך דרכון בריטי? כן. כחול? כן. אנחנו באים מטעם ההגנה לתבוע ממך. מה את לומדת? מה את עושה? אמרתי, אני עומדת לעזוב את לונדון, מפני שאת כל המעבדות מוציאים מחוץ ללונדון, ואני אהיה בבריסטל, במערב אנגליה. אנחנו רוצים לבקש אותך, שתקבלי את הצעתנו, את תהיי בתפקיד מטעם ההגנה פה, את עלולה להיעשר, אנחנו נכחיש כל קשר אלייך, את תהיי on your own. אנחנו לא אומרים לך מה זה, אבל את לא תוכלי ללמוד מה שאת רוצה. את חייבת להיות בלונדון ובסביבתה. את תצטרכי להיות סטודנטית ככיסוי למה שאת תעשי. אנחנו אוסרים עלייך לדבר על הדבר הזה עם מי שלא יהיה, נותנים לך 24 שעות, להחליט. ולא אמרו לך שום דבר מה הולך להיות התפקיד? שום דבר, אף מילה. אף מילה. זה כבר הייתה שהמלחמה כבר הייתה? זה התחילה, זה היה אחרי 3 בספטמבר. אחרי 3 בספטמבר. כן. המתחרה התחילה. כן. הלכתי ודיברתי רק עם עצמי. היו לי חברים, חבר קרוב, אף אחד לא ידע משום דבר. ואני החלטתי שהעולם עולה בלהבות, שזו תקופה שאדם לא עושה לעצמו, מי אני שאני אלך לעשות מה שאני רוצה, אם מחליטים ביישוב שאני יכולה להיות מועילה בדבר אחר. זה לא הייתה החלטה קלה. חזרתי אחרי יום, ואמרתי, אני מקבלת. ואז אמרו לי, אנחנו רוצים שאת תהיה אחראית לתחנת הלכות בשני הכיוונים. משדרת וקולטת, בין הארץ ולונדון. ההנהלה המדינית בלונדון תהיה בקשר עם ההנהלה בירושלים, ומה אגיד לכם? יחזקאל סחר, מה שהיה אחר כך מפקד המשטרה וכו', הוא היה מזכירו של ויצמן. לפני המלחמה הוא טס ארצה ונשאר בארץ, הוא התגייס אז לצבא הבריטי. אני קיבלתי את החדר שלו. ואני נסעתי. מי שהיה אז בלונדון וסייע לי, היה מי שאחר כך היה פרופסור ישראל דוסטרובסקי ממכון ויצמן. הוא גם כן היה בקשר בירושלים, ומהארץ ביקשו שהוא יסייע לי. נסענו שנינו לחפש מכשיר שיתאים לתפקיד של זה. ואכן מצאנו. איך מוצאים מכשיר? מלחמה? תשמע. הוליקרופט. הוליקרופטר. זה המכשיר שחיל האוויר משתמש בו. מכשיר נפלא. אבל אני רוצה לספר את זה כדי להבין כמה היינו מטומטמים ותמימים. לנו לא היה מכונית וכו'. נתנו את הכתובת, שישלחו לנו את המכשיר לכתובת שלי. אני באה אחרי יומיים או 3 לבית, המכשיר איננו. יש לי פתק שהחרימו אותו. ממשלת בריטניה קיבלה מכל החנויות כתובות של מי שקנה, היו זקוקים לזה זה לא רק זה. זה לא רק בגלל שהיו זקוקים. הם פחדו שאנשים ישדרו אינפורמציות. זה גם ייתכן, בדיוק. זה... על כל פנים, עוד לא התחלנו עכשיו, רגע, קניתם את זה כרדיו אזרחי? כן. למרות שכבר פרצה המלחמה? כן.
כן. ואיש לא אמרנו לו לא. יכולנו לקחת את זה בטקסי, ולתת שם פיקטיבי, ומעולם לא היו מוצאים את זה. אבל מצידה, מסיבה מסוימת, זה הייתה הצלה. ואני אסביר מדוע. אז ישראל ואני החלטנו שאנחנו בונים מכשיר. קנינו מניואל של האדמירלטי הבריטית, שהיה שם בדיוק איך מכינים מכשיר. וחיפשנו את כל הרכיבים, אבל הכי חשובים כבר לא היו בשוק. הם היו גם כן למאמץ המלחמתי. ואז לא היה לנו ברירה אלא לחפש מכשיר בשוק. וחיפשנו ומצאנו מכשיר ענק. אני חושבת בגובה של 1.5 מטר, רוחב 1 מטר ועומק של 80 סנטימטר. רהיט במהוגני גדול עצום, שבמקרה היה לו התדר המתאים לקליטה. ומה עם שידור? זה המזל שלא שידרנו. אם היינו משדרים, היו תופסים אותנו תוך שבועיים. נכון. שידרנו, קלטנו כל תקופת המלחמה. אני... עכשיו, אם אתה רוצה לדעת את הסיפור... איך שלחו... הייתם מודיעים להם שאתם בהזנה, שקלטתם? תן לי להסביר איך זה הלך. אוקיי. קודם כל, שלחו בחור מהארץ, אני זוכרת שהוא היה עובד חברת החשמל, קיבל חופשה, בא ולימד אותי ועוד בחור בשם גבי נחמני, את העבודה. איך עושים את זה? ידענו מורס, אתה יודע. זה היה מורס אלחוטי, לא דיברתם, זה לא היה דיבור. לא, מורס אלחוטי. והוא עמד לסיים את לימודיו בלונדון, ואני נרשמתי ללמוד ערבית, מזרח תיכון, ב-London School of Oriental Studies. ואז הם מועברים לקיימברידג'. קיימברידג' לא כל כך רחוקה. אז הוא עבד בימות החול, ואני הגעתי לקראת סוף השנה, שישי, שבת, ראשון, וחזרתי בשני. כשהוא חזר ארצה, אני הייתי לבד. הוא במהלך המלחמה כבר חזר לארץ ישראל. וחזר ארצה. אז נשארת לבד. נשארתי לבד. ואיך את סטודנטית. אז זהו, אז אני אסביר. זה לא כל כך פשוט. אני יודע שזה נשאר. אנחנו עובדים כל לילה מ-11 בלילה. המכשיר הזה הוא לא מכשיר מקצועי. אני תמיד הגדרתי את זה. תתאר לך תרנגול מקרקר על שפת ים סוער, שערה, ואתה שומע עם המון רעשי רקע. ואתה צריך לתפוס את הצליל הזה. זה היה בגלים קצרים? את זוכרת מקרה? זה... אני לא זוכרת, אבל אני חושבת שזה היה בגלים קצרים. בשביל זה אנחנו לקחנו את זה. כי זה יש רעשי רקע כן. בגלים קצרים. לא, אבל זה בכלל לא היה מכשיר שיכולת ממש לווסת את זה. אוקיי. אז אתה יושב ב-11 בלילה, אני לא יכולתי לסבול שאני לא פעילה למאמץ המלחמתי, אז התנדבתי גם למשמר האזרחי נגד הפצצות. ואני עבדתי בערבים לפני 11, וב-11 הייתי באה הביתה ויושבת עם זה, ופצצות מסביב, ושמתי קר או משהו על הפנים. אמרתי, לא אכפת לי, אני ארג, אבל אני לא רוצה להיפצע. ואז אנחנו צריכים לפענח את זה. בחמישיות, לפי ספר התנ״ך, וכו' וכו'. זהו. אז זה היה מוצפן. זה היה מוצפן. ידעתם כל יום איזה פרק או... ידענו, עוברים, אז זה בסדר. ומתקדמים. זה לפי התנ״ך. אחרי שהוא נסע, אני נשארתי לבד לגמרי. חזרנו ללונדון. הלונדון סקול, הייתי שנה נהדרת בקיימברידג', ושנה אחרי זה חזרו ללונדון. אז איך עובר הבליץ עלייך? מה? איך עובר הבליץ הגדול עלייך? אני לא ירדתי יום אחד למקלט. לא ירדת. ובתים מימין ומשמאל ירדו, ואני נשארתי בחיים, לא ברור למה. וקרוב אלייך בטח. קרוב מאוד, קרוב מאוד. וכשהיה השריפה הגדולה בנמל ובאיסטן, אני נסעתי לשם עם הכל. זה היה כבר ביום, אז אני נסעתי ביום לעזור ולהוציא וכו' וכו'. עד כמה שיכולתי, אבל זה לא הספיק לי. אני לא עובדת מספיק בשביל המלחמה, ואני רתוקה לתחנה הזו. אז הלכתי ל-Labor Exchange באזור שלי, ואמרתי שאני רוצה לעבוד בתעשייה חצי יום. למאמץ המלחמתי. למאמץ המלחמתי.
ואז מצאו לי עבודה בבית חרושת, שבזמנים האזרחיים היה מייצר גיזרים לחדרי אמבטיה לחימום מים. ועכשיו הוא ייצר, קשה לי להגיד את זה בעברית, Air Gunner's Turret. זה החלק האחורי של המטוס שבו יושב המקלען. המקלען. זה צריח, זה בעצם צריח שהוא יכול להסתובב. בדיוק. ושני מקלעים של 0.5. ושם הוא יושב ויש לו... יש לו זכוכית. זה לא זכוכית, אלא פרספקס. פרספקס, כן, פרספקס. אוקיי, אני יודע. זה למפציצים, ל-B24, אוקיי. אז זה... זה עשיתם שם. חכה. אז אני נכנסת למקום. ואני אומרת שאני עכשיו נשלחתי, ויש לי חצי יום שאני יכולה לעבוד. אני יודעת, משבע בבוקר, משמונה בבוקר עד שתיים, באותו טבע, חצי יום. אז שולחים אותי עם סמרטוט לצחצח את הפרספקס של החלון עם כל מיני נשים שם. אמרתי, סליחה, אני מסרבת לעשות את זה. אני רוצה לעשות את העבודה במתכת עם, עם כל הדברים. בונים את הצריח הזה. אז נתנו אותי לשוליה, לפועל שהיה אינווליד. הוא צלה, אני לא יודעת. ואני עבדתי איתו, בשקט. אמרתי, אני לא באתי הנה להרוויח כסף. אני רוצה לעשות משהו שאני מרגישה שאני תורמת. ואז התחיל להתברר שהבחור הזה מקבל פייצ'ק כפול מכל האחרים. מפני שאני עבדתי איתו, ועשינו ייצור יותר גדול. אז התחיל מרד. או שנותנים להם גם כן עוזר, או שאני עוזבת. בקיצור, הצלחתי לקבל פס ייצור בשבילי. לגמרי, ולמדתי להכין את כל הרכיב האלה במתכת, ועם דרילה, ולחתוך את המתכת, ולעשות ריתוך. כמה אנשים עובדו במפעל, בייצור שלו? אני לא יודעת, אני לא יודעת. אבל נהניתי מאוד, אני מאוד רציתי. והסתבר, שאימא שלי עשתה דבר דומה במלחמת העולם, גם כן הלכה לעשות איזו עבודה אצל מסגר. אצל מסגר, אבל, אבל אני לא יודעת פרטים. אבל היא הייתה אז בגרמניה. בגרמניה. אז היא אמרה לי שהיא עשתה גם כן. אני חשבתי שהיה איזה מקבילית שהיא נתקעה בגרמניה במלחמת העולם הראשונה, ואני נתקעתי באנגליה במלחמת העולם השנייה. אז היא עזרה למאמץ המלחמתי הגרמני, ופה... זהו. היה קונפליקט. על כל פנים, אני, כששמעתי, שיש התנדבות בארץ לצבא הבריטי, התחלתי לנדנד. אני הולכת להתנדב לצבא הבריטי. אז רגע, סדר היום שלך היה כך. בוקר את הולכת עד הצהריים ועובדת בקו ייצור הזה. אחרי הצהריים, לימודים לא למדו. אני כן למדתי, אפילו עשיתי בחינות. עשית בחינות, ובערב, ב-11 בלילה... כן. היו גם לימודים בערב, יכולתי למשל, אבל הלכתי עם ה-Arid Precautions, אבל זה לא כל לילה. יש לי תורנות ביום זה, ביום זה. וב-11 בלילה, כל לילה. כמה זמן נמשכה תקשורת כזאת? אוי, זה קשה לתאר. אני לא זוכרת, אבל הלכתי לישון בשעות המאוד מאוחרות. ישנתי שעתיים, שלוש. בכל חיי היו לי... תקופות לא מעטות שלא ישנתי יותר משלוש שעות בלילה. את היית מעורבת... לקראת הגעתו של דוב הוז לאנגליה, דוב הוז עמד להגיע לאנגליה. אני לא זוכרת לא בדיוק. זוכרת. אני הכרתי טוב את דוב הוז. גם את כי אשתו. כי דוב הוז נהרג יחד כן. עם אשתו וביתו ועוד, כשהוא הלך להיפרד מהחבר'ה לקראת נסיעה לאנגליה. אני רוצה היה... להגיד לך, פגשתי את כולם כשהם כן. היו באנגליה. כן. שרת היה לי עם קרובות. כן. אבל דוב הוז לא הספיק להגיע לא. לאנגליה. אני... תשמע, זה חלק מהעסק שאחר כך התגלגלתי, שמתוך זה שהייתי בעבודה הזו, הכירה אותי חלק גדול מההנהגה, שאחרת לא הייתי נפגשת איתם. ואז תפסו אותי לכל מיני דברים. זה לא... אז זה היה סדר יום, ואת עוסקת בזה. למי את מעבירה את המברקים? מיד אגיד לך. בבוקר יש שתי אפשרויות. הכי טוב זה ללכת לבר לוקר, שהוא גר בערך 5 דקות הליכה ממני. ואז מוקדם בבוקר, לפני שהוא הולך לגרייט ראסל סטריט, במקום שהיו משרדי ההנהלה הציונית, אני נותנת לו כבר את הדבר המפונח.
לפעמים לא הייתה לי ברירה, והייתי צריכה לנסוע למשרד הראשי, למשל, כששרת היה, או כשהיה משהו מיוחד, אני יודעת, לויצמן או משהו כזה, הייתי צריכה ללכת למשרד. אבל בדרך כלל אני הייתי גומרת עם ברלוקר. וכשבן גוריון היה בראשית המלחמה, אז הייתי אצלו כל יום. ואני לא אשכח, הוא היה כמו ילד, כשהוא יצא החוצה, ובפעם הראשונה ירו תותחי האק-אק, אנטי-איירקראפט. הוא היה כמו ילד, סוף סוף הם יורים. פניו אורו. והוא שלח מכתב מאוד יפה להוריי, אחרי שהוא פגש אותי. עכשיו, את מספרת שהתחיל החיול, ההתגייסות, ההתנדבות לצבא. ואז אני שלחתי וביקשתי שיותר לי להתנדב ליחידות. שרת היה אז בלונדון, באחד הביקורים, דיברתי איתו, ואמרתי לו שאני לא מעוניינת לשרת באנגליה, אני רוצה להצטרף ליחידות הפלסטיניות. ואז קיבלתי שני מכתבים. אחד של סר ג'יימס גריג, שהיה אז שר המלחמה, שכתוב שכל אלה הפלסטינאים שלומדים או נמצאים באנגליה ומבקשים להתגנב, יעשה כל מאמץ להעביר אותם ליחידות הפלסטיניות, והשני מליידי נוקס, ג'ין היה שמה נדמה לי, שניהלה את ה-ATS הראשי, שהיא מקבלת אותנו וכו' וכו'. לקח לי הרבה זמן לקבל אישור. הם לא נתנו לי לזוז. איש הקשר שלי... הם זה בסוכנות. לא, שמחה אבן זוהר. למה הוא היה איש הקשר? אין לי מושג. הוא היה איש הקשר, אני לא הכרתי אנשים אחרים. וכל פעם לא אישרו. ואז לבסוף אמרו לי, אם תמצאי מישהו שתוכלי להדריך אותו ושיקבל את התפקיד ממך, אז נאשר לך. ואז חיפשתי מישהו או מישהי שיוכלו לבוא במקומי. בהלכות. בהלכות, ומצאתי את ביתו הבחירה של חיים ארלוזורוב, שולה ארלוזורוב. שהיא הייתה אז באנגליה, ואני הדרכתי אותה, והיא עברה לגור איתי, ואנחנו לקחנו תורנות, וכשהיא הייתה לגמרי בסדר, אז הכנסנו עוד מישהו, היה איש בית השיטה, רפי מייזלס, ואחר כך צדיק בחר, היו עוד שני בחורים, ואישרו לי רק בראשית 43. מה הם הסטודנטים אז באנגליה, או מה? מה הם עשו באנגליה בזמן הזה? רפי היה שליח לתנועת נוער, וצדיק היה, הוא היה גמר הנדסה בצ'כיה, ואני חושבת שהוא ברח מצ'כיה והגיע לאנגליה, משהו כזה, והוא היה מאוד פעיל בהוראת עברית או משהו כזה, אני לא יודעת, אחר כך הוא... של ארלוזורוב, מה עשתה באנגליה? היא נשלחה במלגה לבית ספר של מיס הסטר, היא הייתה יהודייה, שהיה לה בית ספר מאוד יוקרתי למזכירות בחירות, של מזכירות של שרים וכו' וכו', והיא התקבלה לבית הספר, והיא למדה את זה, והייתה מזכירה טובה, והיא נשארה באנגליה כמזכירה, קודם היא עבדה שם באיזה אזור, באיזה דבר יהודי, היא הייתה מזכירה של אדם מאוד מעניין, אני מפעם לפעם תופסת אותו בספרים על אנגליה, איי.די. פיטרס, הוא היה ה-literary agent הכי מפורסם בלונדון, והיא הייתה המזכירה שלו ומאוד נהנתה מהעבודה, והיא נשארה אחר כך אחריי, ולי אישרו רק בראשית 43. לעבור ל-ATS. רגע, אני רוצה לחזור אחורה. לא קיבלתי תשובה, אמרת שנדבר על זה אחר כך, איך אתם שידרתם, איך ידעו בישראל שאת קלטת נכון. את הדיווח? הם במברקים, אני אספר תקף משהו מעניין, הם היו אומרים, אם אתם מסכימים, כל המסע ומתן על הבריגדה והחיילים והגיוס הלכו במברקים האלה, את תפנו למשפחה, אם הוא מסכים, תשלחו לנו מברק שאתם מברכים אותנו. אם הוא לא מסכים, תכתבו שצריך לשלוח משהו. תמיד במברק
היה כבר הנוסח של, של מברק, מברק גלוי, של תשובה. גלוי, שכבר עונה לשאלה, האם שר המלחמה הבריטי מסכים כן, לזה וזה וזה וזה? שאלה שאני שואל. זאת אומרת, בשום מקרה הם לא ידעו שאת המברק הספציפי קלטת. יכול לא. להיות שלא קלטת. לא. לא היה לך שום דרך להודיע שום להם. שום דרך. זאת אומרת, אף פעם לא קרה לנו שלא קלט. לא, אף פעם לא קרה. אני יודעת היום... אם היה הפסקת חשמל בגלל... אז יש גנרטור. אני יודעת. היה לכם, היה קלטת. לא, אנחנו קלטנו. אנחנו קלטנו. לא זוכרת שהיה לילה אחד שלא קלטנו. עכשיו, אם המשלחת... והתחנה ששידרה לנו הייתה בקיבוץ גבת. גבת, כן. שם היה... שם היה מתחת לקרקע, כבר ביקרתי וראיתי. אבל מה שאני שואל, איך אם רוצים לשאול שאלה באנגליה, כן. פה רוצים לשאול את ההנהלה, את לא יודע מי, איך מבצעים שאלות משם הנה, ובכל זאת בשפה מוצפנת, זאת אומרת בטח. צריך להצפין. איך... המוצפן אחר כך מפונח, אחר נכון, כך הם קוראים את... איך אתם, אתם קולטים מוצפן ואת יודעת לפענח, כן. אבל איך משדרים משם? רק לפי ההוראות שישנם בתוך המברק. עולם קטן. אספר שני דברים. אני יושבת ערב אחד בארוחת ערב חגיגית שמחלקים פרסים מטעם קרן מיוחדת של יושב ראש הכנסת. זה כבר אחרי שעזבתי את הכנסת, הייתי בוועדה מסוימת. ועל ידי יושב פרופסור גיליס ממכון ויצמן. אני ידעתי עליו, וככה סיפרתי לו, אני ידעתי שהוא היה ביחידת אניגמה, מתמטיקאי, ואמרתי לו, אתה יודע, יש אולי משהו. סיפרתי לו מה אני עשיתי במלחמה, הוא אומר, אני אספר לך דבר מעניין. אני בא לקפטריה ביחידה שלי לאכול צהריים, ואיזה גוי שעבד איתי ניגש אליי ואומר, גיליס, you are Jewish, aren't you? כן, אני יהודי. אתה יכול להסביר לי מה זה הגמר, כמו באנגלית משתמשים צ'רובים, קרובים, סרפים, שרפים. יש IM בסוף. מה זה? אלה מילים עבריות שנגמרות ב-IM. אז הוא אומר לו, זה הרבים במסקולין, בזכר בעברית. כיצור, הבחור הזה שבר על יסוד זה את ה... את הקוד שלנו. והסתבר שהייתה די תקופה, אחרי עוד שאני עזבתי, שהבריטים כן קלטו. ובמקום מסוים הם הוציאו ספר לבן אחר כך, על כל הפרשה הזו, שבמקרה אין לי אותו, אני לא יודעת, אני בתקופות שלה הייתי כל כך עסוקה שלא עסקתי. היום הייתי כבר מחפשת את זה. ובאחד מהם אומרים, אם אתם מסכימים, תשלחו מברק ברכה לאריה אשל להולדת ביתו. ביתו זו רותי שהיא בלונדון, שהיא הבת שלי לכל דבר. אז זה היה ככה, זה בעלי השני. הבנתי. בסדר. אז אני, את מספרת שב-43 סוף סוף, לאחר מאמצים, קיבלו אותך ל-ATS, זאת אומרת, אישרו לך לעזוב את אנגליה. כן, לא. אז עכשיו תשמע את הוויה דולורוזה שלי. זהו, איך בסוף הגעת? תשמע, איך שאני הגעתי, זה קשה לתאר. קודם כל, אני בחרתי, אמרתי, מה אני אלך? רצו לשלוח אותי למודיעין ולקורסים, אמרתי לו, אני נהגת. הנהגות היו מאוד משהו חדש ולא כל כך נשי, וכובשים, אתה יודע, שטחי פעולה חדשים, אמרתי, אני נהגת. ואני לא רוצה לבוא עם דרגה כשאני באה לארץ. אני אהיה אחת מכולן נהגת. טוב, הלכתי לקורס נהגות. איפה היה הקורס? בצפון ווילס. בצפון ווילס. מקום שנקרא רקסם. במקרה קראתי ספר על תקופת המלחמה שמתרכז במקום הזה. אז הכל היה מוכר לי. וזה מקום לא רחוק מצ'סטר, במערב אנגליה. ואחר כך קיבלתי... איך קוראים לזה? שכחתי... מה? מסמך? לא, העבירו אותי... סיפחו אותך. סיפחו אותי, לא, שלחו אותי למחנה
דרום, אני ביקשתי להיות בסקוטלנד. הספקתי להיות בדרום סקוטלנד, אבל ביקשתי להגיע לצפון סקוטלנד, לאינוונס. אבל לא, שלחו אותי לדרום סקוטלנד, לא כל כך מעניין. ואני הייתי במקום קטן בשם ווישו, במקום שמייצרים וויסקי. והמחנה היה בתוך בית החרושת הזה לוויסקי שלא פעל. איפה לא מייצרים וויסקי בסקוטלנד? עכשיו, זה היה מחנה מעבר לחיילים שנוסעים לחוץ לארץ וחיילים שחוזרים מחוץ לארץ. לא היה מחנה גדול, אני הייתי הנהגת של המחנה. היה לי גם מסעית של 3 טון וגם מין יוטיליטי קראו לזה, מכונית יותר קטנה שהייתי מסיעה את מפקד המחנה או מביאה דברים וכו'. היו מעט בחורות במחנה, הייתה טלפנית, מזכירה, אני יודעת, וכו' וכו'. אז אני אספר סיפור מצחיק. אני באתי למחנה, אנחנו היינו באיזה אולם ספורט, אני יודעת, שמו את כל הבנות באותו אולם, ואני באה, אז מי שטיפלה בניקיון שם, בחורה בריטית בצבא, שואל אותי, אתה חדשה, אתה דייר, מה שמך? אמרתי, תמר, תמרה, את ודאי יודעת להגיד עתידות עם שם כזה. אמרתי, איך את ניחשת? זה הולך אצלנו במשפחה מדורי דורות, מאישה לאח שני. היא אומרת, הייתה לנו מגדת עתידות שהיה נפלא. אני ידעתי איך לנהוג, ידעתי מה יהיה. מאז שהיא עזבה, אני אדם עבוד. אלוהים שלח אותך אלינו. את מוכנה? אמרת, לא, לא, אני צריכה לקבל השראה, ואני רק נכנסתי וכו'. מה אגיד לך? הפכתי למגדת העתידות, הכל מה שאני אומרת תמיד מתקיים, מקפה ומתי. אני גרתי תקופה מסוימת בלונדון עם משפחה, באותה שנת 38, יחד עם עוד ישראלית שלמדה מוזיקה, ב-Royal College of Music, עם משפחה מה... upper middle class כאלה, ובסוף הארוחה היו מסתכלים על קפה ותה, ומהם שקשבתי ולמדתי מה הם עושים. בקיצור, הפכתי למגדת העתידות של המחנה. והיו מוכנים לעשות בשבילי הכל, לתת את מנת הביצה השבועי, לצחצח לי את הכפתורים, לסדר, לצחצח נעליים. הם הכל ביקשו אותי שיעשו לי. כמה זמן היית במחנה הזה? אני יודעת, אולי שנה, אולי פחות, אני כבר לא זוכרת מפני שמשם, עברתי למחנה אחר, על יד גלאסגו, שבו אנחנו העברנו. זה, אני פשוט מצטמררת כשאני חושבת מה שעשינו. קודם כל, זה חורף נורא. אני, כאזייתי, תמיד ביקשתי עוד סמיכות ועוד בגדים, מפני שנורא קפאתי. העברנו מסעיות שכבר אי אפשר להשתמש בהן, לבית קברות כזה, שמשם מפרקים אותם, אז לא נותנים לך דלק. סלוויץ'. לא נותנים לך דלק, לא מתקנים שום דבר. המעצורים לא עובדים, אתה נוסע בלי מעצורים. אתה נעמד משום שאין דלק, יש לך גם צינורות גומי שאתה יונק ומעביר, אבל זה לא תמיד הולך. אתה לוקח שרשראות ואתה לוקח חבלים ואתה לוקח... ואחד מושך את השני, ומגלאזגו היינו צריכים לקחת אותם למקום באדינברה. עכשיו, אדינברה זו עיר עם מדרונות נוראים. אני ממש, ואז עוד הייתה מנואלה, אנחנו יוצאים החוצה וזה לא מתניע, ואתה לא יכול לעצור, אז אתה עוצר פה, אתה לא יכול לעצור. זה ממש סכנת נפשות. אני חושבת שהם היו ממש פושעים, שאפשרו לנו לעשות את הדברים האלה. על כל פנים, אני כל הזמן חוזרת ואומרת, הבטחתם לי, הנה. אומרים, סליחה, את בכלל לא פלסטינאית, את בריטית. כן, הם זכרו לך את זה. הם זכרו לי את זה ואמרו לי, לא, אין לנו נהגות בריטיות. זה for locals. And את לא local, את בריטית, את לא יכולה לנהוג שם. כן. אז מה אתם רוצים? אני רוצה להגיע למזרח התיכון. טוב, אנחנו זקוקים למזכירות. שולחים אותי לקורס למזכירות, כדי שאני אוכל לנסוע לשם. הקורס הוא בלונדון, בתקופת הבליץ, עברתי את הקורס, ואני בתחנת הרכבת. את לא תפקדת, לא חזרת להיות קשרית בזמן שאת בלונדון. לא, לא, לא. כבר לא. איפה? היית מחוץ לעניין הזה. הייתי מחוץ לזה, מה זה? ואני...
בתחנת הרכבת יושבת, כבר הקיטבג שלי בקרון מיוחד של קיטבגים, לא יכולים להכניס את זה, ופתאום אני שומעת ברמקול קוראים את שמי, Private T.A. Shom, Report Immediately RTO, זה קצין התחבורה של התחנה. בקושי השגתי את הקיטבג שלי, רצתי אליו, הוא אומר לי, יש לי הודעה שאת צריכה לחזור למקום שבאת ממנו לבית הספר. בלילה אני חוזרת לבית הספר, נסיעות ברכבת לסקוטלנד היו רק בלילה, אי אפשר לנסוע ביום. בקיצור, אני מגיעה לשם, אני מקבלת מיטה, בבוקר אני שואלת מה עליי לעשות, ויש הודעה שעלייך להגיע למשרד המלחמה בווייטהול. אני ססה, סוף סוף אני מקבלת את המינוי, את ההעברה. אני באה לשם, מסתבר שזה... איך אומרים? מינוי ליחידה מיוחדת שם, ואני צריכה לחתום לפני הכל על התחייבות ששלוש שנים אסור לי לעזוב את האיים הבריטים, בגלל הסודיות. סרבתי. מפקדת המחנה, הייתה אישה בדרגת מיור, רב סרן, אמרתי, מדוע? סיפרתי לה. אמרתי לה, אני נדחפת פה, אני לא מוכנה. לי הבטיחו שישלחו אותי. הלכתי לקורס כדי להישלח. הייתי קודם נהגת, לא נתנו לי. אני לא מוכנה, אני רוצה ללכת למשפט צבאי. ואני ידעתי על הלצה שסיפרו אז באנגליה. ומה שקרה לי אחר כך היה דומה להלצה הזו. הלצה הייתה שהמלך ג'ורג' השישי היה הולך ליחידות הצבא, והולך לחיילים הפשוטים ושואל, מה אתה חושב, איך תיגמר המלחמה? הלך לסקוטי, הלך לאירי, הלך לוולשי. כולם אמרו, הוד מעלתך, אין לנו שום ספק במבטא, איי סר, אתה יודע ככה, המיוחד. אנחנו נתגבר על, על המנובלים האלה ונתנצח. מגיע אל ינקלה החיית, הוא לא מוכן, הוא אומר, אני רוצה מפגש אישי עם המלך. ואז מספרים לי, תביני, כשהמלך בא לביקור ביחידה צבאית, החייל הנמוך ביותר זכאי לבקש פגישה אישית עם המלך. זה כך מסבירים לי שאני לא יודעת. ואכן, הקצין אומר לו, תראה, המלך נורא ממהר, ובאמת אין לו זמן, אולי תוותר. לא, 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 אני לא אקח יותר מדקה וחצי. בקיצור, מכניסים את ינקלה עם המלך, והוא אומר לו, הוד מעלתך, גם אני מאמין שאנחנו ננצח. אבל בכל מקרה, בכל זאת, רשום את האימפריה על שם אשתך. אז אומרת לי אותה קצינה, תביטי, אני מבינה אותך, אני אושיב אותך על ידי. תעזרי לי. בעוד יומיים באה אישה מבית המלוכה לעשות ביקורת ביחידה שלנו. זה או אחות של המלך, או גיסה, או... אני לא יודעת בדיוק מי היא הייתה, אבל עם הרבה אדום ועם ככה מהמטה המרכזי, וזכותך לבקש פגישה אישית איתה. ואז אני צוחקת לעצמי, אני זוכרת את ההלצה הזאת. אני מציעה לך שתנסחי את דברייך בקצר ככל האפשר. ואכן, התכוננתי, האישה עברה, ואני ביקשתי, היא סדרה ככה שהיא תעביר אותה על ידי, ואני ביקשתי פגישה אישית, והיא שאלה אם אני מרשה לאדיוטנט שלה, היה איזה קצין גבר איתה, שיהיה שותף לפגישה בוודאי, ואני אמרתי לה את העיקר, והיא אמרה, אבקש אותך לתת לו את יתר הפרטים, ותוך 10 ימים הוצאתי מהיחידה הזו, וחזרתי לסקוטלנד, ואחרי שבועיים שלחו אותי לטרנזיט קמפ בלונדון, כשכבר היו בומס, אתה יודע, היו טו. כן, הפצצות, טילי היו. V1 ו-V2. ואני רוצה להגיד לך, לי היה כל הזמן פחד, איזו אמונה תפלה, שחיכיתי כל כך ורציתי כל כך שברגע האחרון זה ישיג אותי. ואני יוצאת עם חברה שאחת הפצצות ישיגו אותי בלונדון לפני שאני עולה על הנויה. ותאמין לי, יצאתי עם חברה, אנחנו תמיד עם כובעי הפלדה, ועם מסכות הגז ועם כל זה, ואנחנו יצאנו, ופתאום אנחנו רואות צל מעלינו, בשקט, בלי אף לחשוש, ונשארנו קפואות,
נפלנו על הרצפה, ותאמיני, זה נפל לא רחוק מאיתנו, היינו עם אבק ועם חולה, אבל לא נפגענו. לא הייתה אזעקת צבע אדום? שום דבר. סתם, אני צוחק, לא ברור שעוד לא היה. ברור, לא היה ולא ידעו, וזה היה שקט כל כך. זה היה הכי מבהיל. אתה מרגיש כמו ציפור ענק, איזה צל מעליך. זה מהירות אלכוהולית, אז ברור שלא אי אפשר היה לשמוע. זה היה ניסיון נורא, אבל לי היה איזו הרגשה שברגע האחרון משהו כזה תופס אותי. אוקיי, אבל עליתי על אונייה, בלילה נסענו באונייה מלונדון לגלאזגו, עלינו לאונייה שלקחה חיילים, לא ידענו, היה קונבוי, ועוד היו גרמנים עם טורפידואים, נסענו עם צוללות וכולי, שלושה שבועות לקח לנסוע דרך גיברלטר, בים התיכון, ורוב הקונבוי נסע לאיטליה. אבל היו שלוש אוניות שנסעו לפורט סעיד. ואני הייתי ביניהן, והגעתי לקהיר, ואז קרה משהו גם כן, שלא... מתי זה היה? ב-44 כבר? לא, 44, כן. זה היה בערך אוגוסט 44. זה היה אחרי הפרשה של הלורד מוין שם באנגליה? לא, את לפני. את... לפני? לפני. את היית במצרים כשזה היה? כן, עוד איך, הייתי במקלחת כשזה קרה. אוקיי. על כל פנים, אני הייתי ביחידה בריטית, בקסר ניל ברקס, ששם אמרו לנו שהפשפשים מתעופפים מהתקרה מכל מקום, וזה באמת היה נכון. ואני טלפנתי, הצלחתי לטלפן להוריי, ולהגיד להם שהגעתי, ואני מבקשת שיקבלו ויזה להגיע למצרים ונתראה. ואז הם שלחו לי מברק שלא מקבלים ויזה, ומבקשים שאני אבקש חופשה בארץ. ואז אני פניתי לקצינה שלי, והסברתי לה שהם צריכים להתנהג איתי כאילו זה הום ליב, שאני אחרי כל כך הרבה שנים לא ראיתי את המשפחה וכו' וכו'. בינתיים נתנו לכל אחד תפקיד, שלחו אותנו לכל מיני משרדים. ואני הגעתי למרכז הבולשת, המודיעין של הצבא הבריטי, שהיה בהנהלתו של בריגדיר ספירס. איפה, בהליופוליס? כנראה, אני לא זוכר בדיוק. אנחנו היינו מקבלים הרי תחבורה לכל הפרמות האלה. אני לא ראיתי בזה דבר מיוחד. התיישבתי בשולחן, קיבלתי טיפול בפליטים שמגיעים דרך פרס. אז הגיעו ממזרח אירופה דרך פרס. ישבתי שם כעשרה ימים, לגמרי בשקט, זאת אומרת, דיברתי עם כולם וכו'. יום אחד אני נקראת לקולונל. אני נכנסת אליו והוא שואל אותי, תגידי לי, what sort of fish are you? איזה סוג דג את? אמרתי, למה אתה מתכוון? הוא אומר, אני שומע שאת מבקשת חופשה בפלסטיין. מה הקשר שלך לפלסטיין? ואני כבר מטומטמת, אומרת לו, for all intents and purposes, I'm a Palestinian. הבחור הפך מאדום ללבן, לצהוב, לסגול. הוא לא ידע, לא ידע, ככה זה עבירת ביטחון שדה. ממש. הוא כל כך היה מבוהל, שקשה לתאר. תאר לך שלא הרשו לי לגשת לשולחן שלי, לקחת את הכובע ואת התיק, זרקו אותי למדרגות, שלחו איזה חייל מהשולחן שלי, לקחת את הדברים האישיים, וסולקתי. באותו ערב, הייתה איזו פגישה, הגיע אליהו גולום, הגיע משה פרלמן, הגיע טדי קולק, ראובן שילוח, אני כבר לא זוכרת מי, ונפגשנו באיזה מקום. קיבלתי הודעה שאני אבוא, מישהו הזמין אותי. ואני קרא לתומי מספרת את כל מה שקרה לי. אליהו גולום אומר, את רואה כמה מעט שערות יש לי? גם את אלה אני תולש. את לא יודעת איזה קושי להיכנס למבצע הזה. היינו אוסרים עלייך לדבר עברית, להתקשר עם ישראלים. איך את עושה דבר כזה? אבל מישהו מכם בכלל פעם הדריך אותי. אני באה מעולם אחר. מאיפה לי לדעת? היית יכולה להיות אוצר בלום. אתה מתאר לך? נו, בטח. ואז כמובן מיד קיבלתי חופשה לארץ. מיד. וכשחזרתי, שלחו אותי. נכנסת ברכבת? כן, ודאי. עוד פעם הייתי שומרת על איזה אסירים. דרך קנטרה. דרך קנטרה. ואני לא רציתי לספר את כל הסיפור שלי.
אז תמיד היו לי בעיות. מתי היית בסרפנד? לא ידעת איפה זה סרפנד. אז אני הסתכלתי מה אחרים עושים. שנייה אחת, בבקשה. אפשר להמשיך, בבקשה. כן. ואז שלחו אותי לחיל חינוך. כמה זמן היית בחופשת מולדת? הייתי בחופשת מולדת, ואז אני הופעתי כדבילית לחלוטין. אני לא ידעתי איך מתנהגים. אז הלכתי אחרי האחרים. כולם ברחו ברחובות או באיזה מקום, כדי לא להגיע ללוד ולא לזה. נסעתי עם כולם. אז הלכתי אחרי כולם, אבל לא ידעתי כמה משלמים. אז, ולא ידעתי ש... אז ברחובות היינו כולנו חיילים. אבל כשהגעתי לתל אביב ורציתי אוטובוס לחיפה, אז עמדתי בתור. אז אומרים, מה, יש לך כל כך הרבה זמן? את לא יודעת שחיילים הולכים קודם? אחר כך אני מסתכלת כמה משלמים ומוציאה משהו שיתאים. אני לא יודעת מאיפה היה לי כסף. אני לא זוכרת. ואז אני נותנת לו יותר כסף. הוא אומר, מה, יש לך עודף כסף? את לא יודעת שחיילים משלמים פחות? כל פעם אני נקלעתי במשהו. אני מגיעה לחיפה, אין לי מושג. אני רואה לי שכל העצים גבו. אני לא יודעת איך מקבלים טקסי. איך מכירים... כמה חמש שנים לא היית בבית. לא הייתי. איך אני אכיר טקסי? אני לא ידעתי איך מכירים טקסי. אז פגשתי איזה ילד, אמרת, תגיד לי, איך מכירים טקסי? הוא אומר, יש לו מספר ירוק. אני לא זכרתי. אז עשרתי טקסי ונסעתי הבית. הורייך לא ידעו שאת מגיעה? מה, זה היה עוזר שהם ידעו שאני מגיע? לא, שלחת מברק, היו מחכים לך למטה. אמרתי שאני משתדלת להגיע, אבל לא ידעו. שלחת מברק שאת בדרך. לא, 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 לא. לא. זהו, אחר כך הייתי בחיל חינוך, ועבדתי במרכז הספריות החינוכיות, להקים ספריות ליחידות, זה כבר הכינו אותם לקראת שחרור, וזה היה... רגע, חזרת למצרים? כן. לקהיר? בטח, הייתי בקהיר. אוקיי. והייתי ב-GHQ. כן. מה זה DHQ? GHQ, General Headquarters, זה המטה הראשי של הצבא הבריטי במזרח התיכון. ובקהיר אתה עובד עד הצהריים, ונוסע הביתה לנוח, סיאסטה, ואחר כך לוקחים אותך ועד הערב. ולי היה באמת מאוד מאוד חשוב שאני נפגשת עם ישראלים, ושאני מדברת עברית ועוד ועוד. ככה שכל האנגליות אמרו, ברגע שאת באת, את כבר לא זוכרת אותנו. אני כבר לא כל כך התחברתי. אז מי פגשת? ישראלים שהיו שם, או אנשים גם מהקהילה היהודית? רק ישראל? לא, זה סיפור ארוך מהסיפור שלי בקהיר. קודם כל, הכי מצחיק הוא שדוד, אחי, היה בבאפס. והם היו בסואץ, והם היו רתוקים בגלל איזה אבון נגד הבריטים. ואני מאוד רציתי להיפגש איתו. אז הלכתי לצ'פלן, לרב הצבאי, שהוא ינסה להביא אותו. והוא השיג רשות שהוא יבוא. ואני השארתי לו הודעה שאני אהיה במועדון הארץ ישראלי. עכשיו, בקהיר היו שני מועדונים. של החיילים הארץ ישראל ושל החיילים היהודים. ותמיד היה בלבול בין השניים. שהיה אז בבאפס, לפני שהקימו את הבריגדה. על שני המועדונים שיש מועדון ארץ ישראלי. על שני המועדונים, ותמיד בלבלו בין השניים. ואני רציתי להיות דווקא בארץ ישראלי, אבל שלחתי מישהו שישב גם במועדון היהודי, במקרה שהוא יגיע בטעות לשם, וישלחו אותו לכאן. וכולם חיכו יחד איתי, היה מלא, כולם ידעו שאני מחכה לאח שלא ראיתי כל כך הרבה שנים. ופתאום עבר כל רחש. הוא הגיע, הוא הגיע. ואני רץ על הדלת, ורואה את הכי גבוה ובעל שרירים, ועזבתי אותו ילד בן 16 בתיכון. ומה הוא אומר לי הדבר הראשון? לא אשכח, הבעת פנים אומללה. תמי, את לבנה כמו אנגליה. זה היה שיא האלבון. ואז הוא מזמין אותי לאכול ארוחת ערב. הוא מזמין אותי למסעדה מאוד ידועה בקהיר. זה היה קיץ, זה אוכלים על הגג, שם המסעדה אלחתי. ואנחנו מזמינים חומוס. ובאמצע הוא נותן לי צעקה, תפסיקי, מה את עושה? אכלתי מזלג וסקי. בטח, בטח. בינתיים למדתי לנגב חומוס.
אבל אני יכולה להגיד שלא אכלנו חומוס כשהיינו אז צעירים. כל המאכלים האלה לא היו... למה? לא עיקר. זה מאכלים ארץ ישראלים. כן, אבל... אסלים. לפני 75-80 שנה לא אכלנו אותם. אז מה אכלתם? או, אכלנו אמנם ממולאים, ואכלנו... יונים ממולאות, ואכלנו קישואים וביצים ומוח ודברים כאלה, אבל חומוס, טחינה, גם צ'ולנדו אכלתי בחיי. למה צ'ולנדו אכלתי? מפני שסבתא שלי החליטה שזה אוכל לגלות, ובחום לא אוכלים צ'ולנד. אז אני טעמתי צ'ולנד לראשונה כשהייתי כבר אדם מבוגר. ככה זה. יש לי מה שאומרים ילדות עשוקה. ילדות עשוקה. בהחלט. אז נפגשתי איתו במועדון. נפגשתי איתו במועדון, ואז הקימו את הבריגדה. ואני שמעתי שהם על יד אלכסנדריה במדבר, ואני מחליטה שאני חייבת לנסוע לראות אותו. בורג'ל ערב. בורג'ל ערב. זה במצרים, אומרים בורג. נכון, בורג, נכון, את צודקת. בורג'ל ערב. בורג'ל ערב. ואני יוצאת מתחוץ לקהיר על יד מינה האוס ומחכה לטרמפ. סופת חול נוראה. אף אוטו לא עובר. פתאום עוצר בחור עם אוטו לא גדול, שהוא עובד במה שנקרא עבד למען החייל האוסטרלי. לאן את רוצה? לאלכסנדריה. אני נוסע, תיכנסי מהר. אני יושבת על ידו, הוא נוסע כמטורף. לא רואים דרך, אבל הוא מכיר את המדבר הזה, הוא נוסע כל הזמן, לא רואים דרך, חול, והוא נוסע. הוא מספר לי שהוא היה טייס, אבל הוא קורקע בגלל מעללים, והבנתי בדיוק עם מי יש לי עסק פה. ואחרי איזה שעה הוא אומר לי, את יודעת, את אחת שנשארת הכי הרבה זמן איתי, כולם עוזבים אותי. אמרתי, אין לי ברירה, מה אני אשאר באמצע המדבר? לא הולך. ואז מסתבר שיש לו דייט עם אחות בבית חולים, והוא עומד לאחר חלילה, והוא אומר, אני לא אעצור בשבילך. כשאת תראי מקום שמוכר לך, תגידי לי להעית ותקפצי. וכך היה. אני לא כל כך חיכה, הייתי פעם אחת באלכסנדריה קודם, וראיתי את המועדון של ברון מנשה, מרחוק, אמרתי לה, אני חושבת שאני מגיעה, הוא לא עצר, ואני הייתי צריכה ממש, שנשארתי בחיים, קפצתי עם התרמיל שלי, והגעתי, ופגשתי חיילים ארץ ישראלים, והם הדריכו אותי, ואז אמרו לי, אין לך סיכוי, הם מה שקוראים, confined to barracks, רתוקים למחנה, אסור לצאת. אף אחד איננו יכול לצאת. ואז אני לא זוכרת לאן הביאו אותי, לאיזה מקום שהיה שם טלפון, אולי זה היה מועדון חיילים, כן, היה שם מועדון חיילים, והיו שם כל מיני, וטלפנו משם, מישהו ידע, ליחידה של אחי. ואני צעקתי שאני פה, ואני רוצה לראות את אחי, ו... אמרו לי, אין סיכוי, מה, אני באתי לאלכסנדריה וכו'. ואז נכנס למועדון הזה, מה אתה מחפש? לא, רוצה לכבות את המקרר שעושה רעש. נכנס למועדון. נכנס למועדון, בחור שאני הכרתי אותו מתל אביב, שהוא היה, אני הכרתי את אחיו, זה הבחור שזרק אבנים על החלון שלי בירושלים כשרצה שאני אצא. זאת המשפחה שעלתה לארץ מאמריקה. וזה היה אחיו הצעיר, שהוא היה בצבא האמריקני, נהג במסעית. וקרמי היה שמו. אני אומרת, קרמי, אתה נהג, קח אותי לבריגדה. אז הוא אומר, יש פה סופה ויש פה זה, אני מוכן. ואז כל אלה שומעים ואומרים, אנחנו באים. בקיצור, הוא לקח אותנו במסעית שלו, הביא אותנו למחנה, וזה כבר לילה. עד שאני באה, ואז אני מבקשת את הגדוד השלישי, אני חושבת שהוא היה בגדוד השלישי. אז אומרים לה, תורה, יש שם אוהל ענק, אוהל כזה, כמעט מרקי, כמו שקוראים. ואני לא חושבת לרגע מה אני עושה. אני פשוט נכנסת לאוהל הזה. ישו שם מאות חיילים, התחילו לשעוק. אני הייתי כמו איזה מין אדם שבא מן השמיים.
אף אחד לא נכנס. ואז קפץ איזה בחור חיפאי, שהכיר אותי, היה הרבה יותר צעיר. תמר, מה את עושה פה? את לא יכולה להיות כאן. הוא לקח אותי החוצה, אמרתי לו, אני באתי לראות את דוד, אני לא ראיתי אותו בשנים, אני רוצה להגיד שלום. הולכים לחפש אותו, מסתבר שהוא קיבל רישיון מיוחד לנסוע לאלכסנדריה לראות אותי. בקיצור, אני במחנה, והוא מחפש אותי באלכסנדריה. אמרתי לו, אני לא עוזבת. קרמי בא אליי ואומר, אני חוזר כבר. כולם חוזרים. את חוזרת? אמרתי, לא, אני לא חוזרת. הלכתי לבחור בשם מושיקו, שידעתי שדוד מיודד איתו. הוא היה הנשק של, של הפלוגה. ניגשתי אליו, אמרתי לו, תראה, אני פה, לא לגלית. אני מחכה שדוד יחזור מאלכסנדר. הוא מחפש אותי, אני מחפשת אותו. אין בעיה, את רואה את השולחן ההוא שם, תהיי מתחת. אני עושה רק סדק באוהל, אף אחד לא ייכנס. קיצור, אחרי חצות בא דוד. כבר פגשו אותו החברים והובילו אותו לשם. עשה לי סקדה. אז לא מיזה, איך את יכולה להיות עם כל אלפי הבחורים? אמרת לו, תשמע, אני יודעת לשמור על עצמי, אל תיתן לי הטפות. וישבנו כל הלילה ופטפטנו. כשהתחילה העיר השחר, הייתי מוכרחה לברוח. מה עושים? אז קודם כל נתנו לי משהו לאכול, קופסת סרדינים פתוחה, כיכר לחם, אני יודעת, כל מיני דברים קטנים, וזחלנו מחוץ, והתיישבתי על הגבעות ממול, וראיתי את המסדר ואת כל הדברים, ובסוף, בשעות, אני לא יודעת, אחר הצהריים המוקדמות, הצליחו להשיג לי טרמפ. אחר הצהריים, יום שלה, חצי יום, היית שם? כן, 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 בשמש. ולזה יש אפילוג. והגעתי לאלכסנדריה, והגעתי אחר כך בטרמפ לקהיר, והכל עבר בסדר, והייתי מאוד מאושרת שזכיתי לראות אותו ושפטפטנו. מספר שנים אחרי זה, לא הרבה, אני בחיפה, ברחוב נורדאו, בתי קפה, כל היו יושבים, כל האקס חיילים, ומתחילים להשיח בכל הגבורות ובכל הדברים. ואני נקלעת לחבורה כזו שיושבת בבית קפה בחיפה, ומתחילים לדבר, ופתאום אני מסתכלת, אני שומעת מישהו, שפי, היה הסארג'נט מייג'ר של הגדוד הזה. וכל הזמן אמרו לי, שרק הג'ינג'י לא יתפוס אותך. שרק הג'ינג'י לא יתפוס אותך, תהיה פה נורא. וזה הג'ינג'י. וזה הג'ינג'י, יושב מולי. והוא אז היה במשטרת ישראל, אחר כך היה מנהל נמל חיפה וכל. אמרתי לו, אתה הג'ינג'י ה-RSM שהיה בבורגל ערב ערב היציאה לאיטליה? הוא אומר, כן, מה יש? אמרת, אתה יודע כמה שאני פחדתי ממך? מה יש? ואני מספר אותו. הוא נעשה אדום. אני לא מאמין שבחורה הייתה במחנה שלי לילה שלם כשאני הייתי מפקד שם. אם את לא היית בחורה, אני יוצא איתך עכשיו לרחוב וגומר את זה בבוקסים, אגרופים. הוא היה כל כך נפגע אחרי כל השנים האלה. פגעתי בגאווה שלו. באגו שלו. לכל פנים. זו אמת, וזה באמת היה כך. אז כל פנים, חזרתי לקהיר. עכשיו, אני במקלחת, מקלחות כאלה שכל הבנות שם, פתאום אני שומעת שרצחו את הלורד מוין. ומדברים ומדברים, ואני לא יודעת בדיוק מה זה. על כל פנים, זה כמובן הייתה תקופה חדשה, והגיע טדי קולק לקהיר. בקהיר ישב כבר נציג ההגנה לוי אברהמי. אני לא הכרתי אותו, אני חושבת, עד אז. אחר כך, בתוך חיפאים, אנחנו היינו נפגשים. ואני כבר הייתי פעילה בוועד של החיילים ובחגיגות ובקשר עם ה... אחרי לורד מוין, סילקו את כל השליחים הארץ ישראלי ממצרים, אז אני נכנסתי כמדריכה בחלוץ ללמד אותם וכולי, כמה שהיה זמן. עדיין המשך לשרת, אמרת בספריות, בחיל החינוך. בחיל החינוך. מה זה היה העבודה הזאת? הייתי סרג'נטית.
ולא רציתי להשיב את הפסים. ומה הייתה העבודה הזאת? מה הייתה מהות העבודה? קודם כל לקנות ספרים, הלכתי לחנויות ספרים וזהו, אחר כך להתכתב עם כל היחידות, אנחנו שולחים לכם ספרים כאלה וכאלה, ולהכין, ולהייתה ספרייה מרכזית לפי שיטת דיווי, ולמדתי ספרנות, אני יודעת וכו'. אז היית מספקת ספרים לכלל היחידות של הצבא הבריטי? באותה תקופה, מערב על הסואץ. מערב על הסואץ. אחר כך, כשעברתי לירושלים, הייתי אחראית יחידה למזרח לסואץ. לפרס, לעיראק, לירדן, לכל המקומות האלה. אבל, כפי שאמרתי, הגיע טדי קולק, ואז התחיל העניין של הסזון. והיה קשר עם המפקדה, והבריטים ביקשו שאנחנו נעזור להם כדי למנוע מהפורשים לעשות משהו. ואז הוא פנה אליי, לא רק אליי, היינו בערך ארבעה איש. לוי אברהמי, או טדי קולק. טדי קולק. טדי קולק. טדי קולק הכיר אותי עוד מאנגליה. הוא הכיר אותי עוד מאז. וביקש שאני אהיה מוכנה לעבוד עם לוי אברהמי. זה בחסות הצבא הבריטי, אני אשוחרר ממחצית יום עבודה. אני אעבוד רק בבוקר, ואחרי הצהריים אני אעבוד עם לוי אברהמי. היה בחור בשם שלום לוין, ישראל לוית, חנה יוסילביץ' ואני. היינו ארבעה. הבריטים... שמה היה תפקידכם? זהו, אז אני מתחילה להסביר. קודם כל היה סקנדל גדול ביחידה שלי, מפני שמעליי היה קולונל, שהוא היה מלמעלה, לא כל כך התעסקתי איתו. במקרה בא לביקור פרופסור מהלונדון סקול אוף אוריינטל סטאדיז, שאני הכרתי אותו. אז אנחנו ככה נפגשנו בידידות כזו, אז הקולונל אומר, תגיד לה, היא מסרבת לענוד את הפסים. אז הוא לקח אותי הצידה ונתן לי על הראש, ואמרתי שבצבא כמו בצבא, את חייבת לענוד את הפסים. לא רציתי, מה, אני צריכה להיות סרג'נטית? לא רוצה. גם רצו לשלוח אותי לקורס קצינים? לא הסכמתי. אני לא צריכה את הדרגות, אני... על כל פנים, אני... כן. המסווה היה שאנחנו יחידה שעוזרת לבריטים בסזון נגד הפורשים. בפירוש. אבל לא שנייה אחת עסקנו בדבר הזה. אנחנו היינו יחידה שעבדה עבור ההגנה, בהברחת נשק, בהוצאת אנשים, במודיעין, בקשר עם כל היחידות שמה להעברת הנשק וכו'. אז רגע, אני רוצה להבין. הבריטים אפשרו לך לשרת בחצי משרה ביחידה. ביחידה. ובחצי השני... ישבתי. ישבתי עם החבורה הזאת, ועשיתם את כל ה-TTG. נכון, בדיוק. בסדר. עכשיו, אני שואל... למה שהם יסכימו? אני גם שואלת. לא נתנו להם תמורה בכלל. לא נתנו להם תמורה בכלל. אין לי מושג. טוב. אני תמיד שאלתי את עצמי. ספרי קצת מה עשיתם. מה עשיתם בעניין הזה? אז שוב, אני אומרת לך, למשל, עם שלום לוין, יום אחד, לקחנו טקסי ערבי, לא היה לנו מכונית, ונסענו בין היחידות להעביר לנו הוראות איך להעביר את הנשק. עכשיו, נסענו כל הלילה. חזרנו לפנות בוקר. הבחור הערבי הזה יכול לזרוק אותנו בנילוס. חוסר, אני אומרת לך, אני חושבת היום, פעם אמר לי אברהם יופי, אני נסעתי לישמעאליה בטרמפים, עם כל מיני ערבים, והגעתי בלילה לישמעאליה, הוא נתן עליי צעקות נוראות. איזה מין דבר זה? זה חוסר אחריות, יש לך יותר מזל משכל. ולא היה פחד, אתה יודע? ולא חשבתי אף פעם, מה יש? לא נורא. אבל פה, אני לא יודעת מה הלך אצל הבריטים. כנראה שטדי כן נתן להם אינפורמציה, לפי מה שעכשיו מתגלה וכו'. כן. אבל אני יודעת שאני הייתי מאוד עסוקה בעניינים האלה. כן. ואני, איפה הייתם מרכזים את זה? אני רוצה לספר לך סיפור. אני הייתי כל כך... מחוץ למעגל. זאת אומרת, הכניסו אותי בלי הכנה. ראש השנה זה 45 או 44, אני מקבלת
ספר, אני לא יודעת, חברות בקיבוץ או תולדות עם ישראל, משהו כזה, וכתוב לתמר היקרה, אני יודעת, בברכות לחג, מהגג. אז אני מנומסת, שולחת מכתב, הגג היקר. תודות על הזה וברכות. זה הפך להלצה של כל היישוב, מפני שהגג היה הכינוי של המוסד לעלייה בית בתל אביב, שהיה בבית, ואני לא ידעתי בכלל. אבל אני עבדתי עם הצנחנים שהגיעו, עם כל הדברים האלה, הייתי מאוד מעורמת, אבל אתה יודע, אני אף פעם לא רציתי לגלות בורות, אז הייתי שומעת מה שעושים, הייתי עושה, הייתי חוזרת. אז היה הדבר הזה. אחר כך היה משהו שאני גרמתי לבהלה נוראה בארץ. לוי אברהם נסע לאלכסנדריה וקיבל התקפת כליות, אבנים בכליות, ונשלח לבית החולים היווני. בקיצור, אני על יד הטלפון נכנסת לדירה של לוי אברהמי בהיעדרו, והיא צריכה להוציא שם משהו, פתאום הטלפון מטלפן מהארץ. איפה לוי? לוי בבית החולים היווני באלכסנדריה. זה היה כינוי לבית סוהר. אני לא ידעתי. אז בקיצור, היו בטוחים שאסרו אותו, והוא יושב בבית סוהר באלכסנדריה. גרמתי לבהלה גדולה. את הכרת במסגרת העבודה, התפקיד הזה, גם את חלק מהצנחנים שעמדו לנצנוח באירופה בשליחות של הם כבר חזרו כשאני באתי. כשאת באת הם כבר חזרו. אני הכרתי את יואל פלגי, הכרתי את פרץ, הכרתי את יונה, את כולם הכרתי. הכרת את אלה שחזרו כבר. אלה שחזרו. אבל קודם אני לא הייתי שם. קודם לא הייתי. יש להניח שהייתי מכירה אותם לו הייתי שם קודם. במסגרת העבודה, כאילו אמרת שהיית סזונת, הכרת כאלו שהיו חיילים בצבא הבריטי והיו חברי מחתרות פורשות? לא, אני לא הכרתי. לא הכרת אותם. לא הכרתי. אני חושבת שם לא הייתה לי רגישות לדבר הזה. אני חושבת שלו אני הייתי בכל התקופה הזו בארץ, הייתי מריחה דברים כאלה. כן, אבל שמה לא היה... לא הרגשתי. לא הרגשתי בכלל. עסקת גם ב... אגב, הכרתי גם יהודים מקומיים, והכרתי אחרים. כן, עסקת גם ב... אמרת שהדרכת, כן, בתנועת הנוער. בתנועת הנוער. מי שהיה מדריך, לא מדריך, שליח ראשי שם היה עקיבא עגר, מנצר סרני. והיינו מאוד מיודדים. וכשהוא נסע, אני לקחתי את העבודה ממנו, כן. והיית בקשר עם נוער מקומי, נוער יהודי מקומי, מהתנועות השונות. בטח, בטח. מה היית מדריכה מספרת? אני זוכרת את דינה רקנתי, למשל. וזוכרת את חיה חביליו, וכמה. כן. בעיקר עם הנוער של קהיר או גם עם אלכסנדריה? לא, לא היה לי כל קשר עם אלכסנדריה. עם אלכסנדריה בכלל, רק עם קהיר. שמע, אני עבדתי בקהיר. עיקר כאלה שהיו אחרי זה קשורים לפרשה? לא. לא הכרת. אולי הכרתי, אבל אני לא חושבת. ואת אלי כהן לא הכרת. לא. לא הכרתי. בסדר. לא, בהחלט לא. ואז אני החלטתי... כמה זמן היית? זהו. ואז החלטתי שמספיק להיות בקהיר, וב-45 ביקשתי העברה לירושלים. רציתי להיות בארץ, פשוט. וקיבלתי העברה לירושלים, ואז אני הייתי אחראית יחידה להקמת הספריות האלה מזרחה לסואץ. וישבתי בשנלר, שם היה לי משרד, וחייתי חיים טובים, הייתי חותמת לעצמי פסים, והייתי... סמלת היית, עדיין סרג'נט. סמלת. לא הסכמתי לקבל קצונה. רצה, הקולונל שלי היה סקוטי, שרצה שאני אשאר תקופה ארוכה ואחתום. כן, הוא ייתן לי קצונה, לא הסכמתי. לא הסכמתי. אבל מה שהיה טוב, קודם כל בארץ הרגשתי טוב מאוד, וקשרתי קשר שוב עם חברים ותיקים, ורק להראות איזה... אני הייתי חותמת לעצמי פסים, אבל לא תמיד היה לי רזרבה של פסים. שבת אחת רציתי לבלות עם חברים שהייתי מדריכה שלהם בכפר בלום מאנגליה. אז רשמתי לי פס לכפר בלום. ואז אני מקבלת טלפון ביום שישי או חמישי מתל אביב, מאנשי ההגנה, תמר, יש לנו בעיה. אנחנו מתכננים סיור לדרום הארץ, לעקבה. זה במסווה של סיור זואולוגי עם פרופסור מנדלסון.
אבל החבר'ה מהעמק לא יכולים להגיע, מפני שיש שביתת רכבות. אתה מבין, זו הייתה תקופה שמהעמק אי אפשר להגיע לתל אביב, מפני שיש שביתת רכבות. אנחנו זקוקים לאנשים נוספים שימלאו לנו את השורות. את יכולה לבוא לסוף שבוע ותביא את החברים שאפשר לסמוך עליהם. אז הבאתי חבר שהיה טייס בחיל האוויר הבריטי, והבאתי את שולמית ארלוזורוב. ומי זה הטייס? נחמן מאירי היה שמו. דווקא אשתו טלפנה אליה לפני כמה ימים שהוא לא במצב טוב, וכנראה קצת דמנטי, אבל שהוא נורא שמח לשמוע וכו' וכו'. על כל פנים, לא היה לי עוד פס. אז על הפס הזה, שאני לא יודעת איפה הוא, כתוב ככה, כפר בלום אנד עקבה. תאר לך, משם לפה. קצבי ארץ. על כל פנים, זה היה סיור מאוד מעניין, כמובן במשמעת מים מאוד חמורה. נסעתם באוטובוסים? באוטובוסים נסענו. דרך מעלי הקרבים? דרך מעלי הקרבים, ואבק נורא. היה צילום שאני כולי לבנה. וכשהגענו לאום רשרש, נכנסתי לאחת החושות האלה, וביקשתי אותם רשות ללבוש, ראיתי את הים, הים סוף, אני התרגשתי, אני חיפאית בכלל, התחלתי לשחות, אני הייתי יחידה. נכנסתי למים, התחלתי לשחות. ובאמצע השחייה, אני שומעת שריקות, צעקות, חיל הגבול הירדני, החגורות האדומות הגדולות והקולפקים האלה. רואים את האוטובוס? לא, הם באו מיד, כן, היו שם. עם ידיים, עם רגליים, מסמנים לי. ואני קפאתי במקום, הבנתי פתאום שיש קריש. ובחיים לא שחיתי כל כך מהר, אני לא יודעת, צ'מפיונית ממש, והם אמרו, ממש היה קריש לא רחוק, והם רצו להזהיר אותי. כמובן שלא חזרתי למים יותר, אבל זה מין תחושה שאם תאיר אותי באמצע הלילה, אני, הבהלה הזו, התחושה הזו, הפחד, כפיעה למקום, לא יכולתי להזיז יד או רגל, ופתאום עצתי ככה. ולקעקבה לא הגענו, נשארנו באום רשרש, אבל אני מבינה שהאינפורמציה שאספו בסיור הזה, היה גם ירוחם כהן והיו כל החבר'ה, והיה מאוד מועיל אחר כך בירידה לנגב. יפה. כשאת עדיין חיילת בצבא הבריטי, לא פנו אלייך מההגנה שתעזרי בלהביא אינפורמציות, בלהביא תפסים, חותמות, דברים שיסייעו להם. אני עוד לא מרמז על מה שיהיה בעתיד, זה אני יודע, אבל אני שואל אם כבר בשלב הזה את מעורבת באיזושהי צורה בדברים הללו. לא. לא. לא ביקשו אותי, אבל כן דבר אחד אני כן עשיתי. יותר קודם ביוזמתי, ואחר כך מאוד העריכו את זה וביקשו אותי לחזור. כן. מאחר שהייתי בוסית לעצמי, כן. ברגע שהיה עוצר, לקחתי תיק מאוד רשמי, והלכתי או לשרת, או למפקד, אני חושבת שהוא היה אז, או שדמי, או אמיר. אני לא זוכרת בדיוק אחד מהם, זה אפשר לבדוק. והייתי הולך, ישראל אמיר, והייתי אומרת, אני הייתי קשרית, הם לא יכלו לדבר ביניהם. אז היו נותנים לי פתק משרת, ושרת היה מעביר אותי לחיים בן מנחם, וחיים בן מנחם היה מעביר לזה. ואני, שהיה לך את ה... אני יכולתי להסתובב. כן. ואני הלכתי בין האנשים, ותמיד כשהיה עוצר, הייתי יוצאת כאילו לביזנס. ובזה אני עזרתי. אבל לא, היה בחור בשם רפאל קרניבד, שהיה נציג המזכיר ההגנה בירושלים, והוא היה קשור לכל החיילים. ואני לא זוכרת, אבל אני זוכרת שהייתי קשורה איתו, אבל אני לא זוכרת שמי... לא עשיתי, קיבלתי איזה משימות, לא, לא. דברים, או... לא זכור לי שקיבלתי. להביא אינפורמציות, לצלם, להביא לא. מסמכים, שום דבר. שום דבר. הייתי בחיל חינוך, מה זה... בסדר, חיל חינוך, אבל בכל זאת. אני לא יודעת, לא ביקשו אותי. ניירות בלנקים. כן, אבל אז התחילה בעיה. אני הייתי הרי גדעונית, וסנה, שאגב התחבא מהבריטים בבית הוריי, הוא היה ידיד גדול של אבא,
מהציונים הכלליים עוד בשעתו. לפני שהוא סטה. והוא עלה על אונייה בחיפה לפריז. והוא ובן גוריון היו בפריז באותו הזמן, ושולה נשלחה להיות שם איתם על התחנה. איזה שולה? שולה ארלוזורוב. והיה לחץ גדול של יעקב ינאי, שאחר כך היה מפקד הקשר, שאני אסע לפריז. אני עוד הייתי בצבא הבריטי, ולא, כן, הייתה לי בעיה. פעם אחת עלו חיילים בריטים לאוטובוס שנסע בירושלים, ובאו אליי ואמרו, בוא, מה את עושה על הבלאדי ג'ויש קוורטרס האלה? ואני התרגזתי נורא, אתה יודע, הייתה הרגשה מאוד לא טובה, ואז הלכתי לקולונל שלי, שמאוד לחץ עליי להישאר. רצה לפתות אותי בכל מיני דברים. אמרת לו, תשמע, זה מה שקרה לי, ואני לא מוכנה להמשיך. זה אני... כבר היה אחרי שהסתיימה המלחמה? כן, בטח. אחרי מאי, אחרי 45. 46 אני מדברת. איך זה שנשארת בצבא עוד? לא נתנו לעזוב. לא נתנו לי לעזוב. הוא לא נתן, הוא רצה שאני אשאר, ואקבל קצינה וכו'. לא נתנו לי לעזוב, וזה 46. ואז אני עשיתי לו תרגיל. הוא לא נתן לי, לא נתן לי לזוז. והייתה לי רשות, כמו לכל החיילים, לעשות קורס לקראת השחרור. כן. הודעתי לו, אני הולך לקורס בכלכלה על הר הכרמל. היה לשלושה חודשים או משהו כזה. לא הייתה לו ברירה. ומצאתי שני סרג'נטים שבאו במקומי ועבדו במקום. וחזרתי. ולא קרה שום דבר, הם היו בסדר. אמרתי לו, עכשיו אתה יכול לפתור אותי. אבל לא קיבלתי רשות מהצבא הבריטי להשתחרר בארץ. הם ביקשו שיבוא ללונדון ולהשתחרר במקום שאני הצטרפתי לצבא. פוסיס דוס. בירוקרטיה, מה אני אגיד לך? עכשיו, אתה צריך להבין, הצבא הבריטי תובע ממני לנסוע לאנגליה. זה לא אסון, אלא שיאן תובע ממני להיות בפריז. ואני לא מוכנה לנסוע לאנגליה, שאני מבינה שתקף ההגנה תעביר אותי לאיזה מקום באירופה, ואני כל כך הרבה שנים לא הייתי, והדבר היחידי שרציתי, ולא היה אכפת לי איזה תפקיד יהיה לי, אני רוצה להיות בארץ. מגיע לי. באותו זמן דוד שאלתיאל היה מפקד השי. שי, כן. השי. והוא מאוד רצה שאני אהיה בשי. ואז הלכתי ממש למשפט צבאי. בפני זאב שפר, שהיה אז הרמ"ח, ראש המטה הארצי. מצד אחד היה יאן, מצד אחד היה דוד שלטיאל, ואני באמצע. איך זה דוד שלטיאל הכיר אותך? הוא הכיר אותי כשהוא יצא מהמחנה בדכאו, הוא בא לאנגליה, ושם הכרנו. ואחר כך אני ביקרתי אותם בתל אביב וכו' וכו'. הוא הכיר אותי. הכיר אותי טדי, הכיר אותי שילוח, הכיר אותי. דוד שלטיאל היה בליגיון הזרים בעצם. כן, אבל זה לפני שנים רבות, לפני שנים רבות. על כל פנים, דוד שלטיאל רצה אותי בשי. אני אמרתי לזאב שפר, תשמע, לא אכפת לי איזה תפקיד תטילו עליי. אני אהיה ממושמעת. הדרישה היחידה שלי, שאני נשארת בארץ. ואני לא מוכנה לנסוע לחוץ לארץ. אני גם מסרבת... זה לא נחשב תפקיד קוסם לנסוע לשליחות בצרפת? בטח, קוסם למי שרוצה את זה. לא, את לא רצית? בשום אופן לא. טוב. כמו שאני התפטרתי ממשרד החוץ, שלא רציתי לנסוע לאום. כל אחד חולם לנסוע לאום כל שנה, ואני לא רציתי. נמאס לי. שבע הצהרות כלליות וועידות בינלאומיות בכל העולם, וכולם חושבים שזה הוד והדר ונפלא, ולי זה נשבר. לא רציתי. טוב. על כל פנים, זה לא קסם לי. מה תוצאות המשפט? זהו. תוצאות המשפט הן שאני נשארת בארץ, אבל אני נכנסת לשי, למינימום של שנה. ואז הוצבתי בירושלים כאחראית על השי המדיני והצבאי. ואני עוד בצבא הבריטי. לא משוחררת. אבל לא, כבר לא בתפקיד שהיית קודם? לא, קיבלתי חופשה ללא תשלום, כן. עד שמשרד המלחמה בלונדון יאשר את שחרורי בסרפנד. זה לקח חודשים. מה זאת אומרת? ממש.
לקח חודשים, ואני כל הזמן עובדת במחתרת נגד הבריטים. יצחק נבון, כשמרויין, לפעמים שואלים אותו, אז הוא אומר, אני ריגלתי את הערבים, ובתוכנו ישבה תמר וריגלה את הבריטים. אז איפה ישבת? ככה. היו שתי תקופות. אני ישבתי במועצת הפועלים בירושלים, רחוב ההסתדרות, בקומה השלישית. חיים בן מנחם היה אחראי על ירושלים. הבוס הישיר שלי מתל אביב היה בוריס גורל, ומעליו היה דוד שלטיאל. בוריס גורל ריכז את כל המדינית. המדינית. עכשיו. באותה תקופה, אני אומרת, התמזל מזלי, שהייתי אחראית על עבודת המודיעין מסביב לוועדת אונסקופ, שהגיעה ארצה ושהביאה להחלטת החלוקה. ואז אני עבדתי מסביב לשעון, וכבר לא יכולתי להיות שמה, שכרתי חדר אצל אישה, שהייתה חברת הגנה, ובחדר הזה הייתה לי מיטה מתקפלת שגם ישנתי עליה. ישנתי ועבדתי כל היום והלילה. היא ידעה מה תפקידך? היא ידעה מה התפקיד שלך? היא ידעה, לא, היא לא ידעה, אני אומרת שמטעם ההגנה. לא שאלה, אבל היא הייתה מבשלת ארוחות, הייתי אוכלת את ארוחת צהריים. אולי גם ארוחת בוקר, אני כבר לא זוכרת. ולפעמים הייתי יוצאת, אני שכרתי חדר אצל בת דוד של אמי, דורה בלוך, שנהרגה ב... זה גם כמשפחה. כן, גם משפחה. ודאי, ודאי. איך, מהצד של אימא שלך? מהצד של אימא שלי, היא בת של יוסף פיינברג, האח הבכור, המוצלח. המוצלח. כן. ודורה אהבה אותי אהבת נפש, והיו לה שלושה בנים. אז היא אמרה, את הבת. אני תמיד חלמתי על בת, עכשיו תהיה לי גם בת. ואני גרתי אצלה. אז הייתי הולכת אליה להתקלח ולהחליף חולצה, לבנים, אני יודע דברים כאלה. אבל אני גרתי באותו מקום, וריכזתי את עבודת המודיעין. הייתה מאוד מסועפת ומאוד מאוד יסודית. עד כמה שאני יודע, לחברי הוועדה הזו הצמידו נציג שהיה דובר בשפתו והיה נועד להיות איתו בשעות... אני אגיד לך, יש לי כמה תפקידים שקיבלתי על עצמי שאני לא ישנתי, והייתי חיה על נובידרין, וזה פגע מאוד בזיכרון שלי. אני פשוט, יש דברים שאנשים, את לא זוכרת שהיינו שם ושם, את לא זוכרת שאת חתמת על זה וזה, אני לא זוכרת. אתם הייתם מצוטטים להם? כן, זה היה דבר מאוד חשוב. היו פה הרבה סטודנטים ב-GI Bill, זה יוצא הצבא האמריקני, אחרי המלחמה שקיבלו פה מלגות, ואנחנו גייסנו אותם, והם היו בין המצוטטים. אני הייתי מקבלת את כל החומר הזה, הייתי מקבלת חומר מהחדרניות, הייתי מקבלת חומר מיצעניות, הייתי מקבלת חומר מכל... רגע, הייתם מצוטטים, בסדר. הייתם מצוטטים גם מטמינים מיקרופונים בחדרים שלהם? אני לא חושבת. אני לא חושבת? אני לא בטוחה. אני לא בטוחה. אני לא בטוחה. אבל הייתם מאזינים לשיחות הטלפון שלהם שהיו עוברות. אנחנו היינו אוספים את הניירות משרי, אז היה ניירות קופי. והיו הניירות, ורלף בנצ'ה היה כותב טיוטות, את הכל היה אצלנו. בלילה היו תלמידים שהיו יושבים ומחברים את כל החתיכות, בבוקר היינו רואים מה יש שם. אני הייתי מסכמת, היו לנו גם מרכזי רשתות. אנחנו קוראים לה אהבות. וכל אחד הייתה לו שעה שהוא היה בא אליי, ומוסר לי... היו כאלה שכתבו בספרדית, שבכל סדר... אני לא קיבלתי דברים בשפות זרות, רק באנגלית ובזהו. לא קיבלתי, אולי מישהו אחר קיבל. על כל פנים, כל בוקר, בשמונה בבוקר, הייתי הולכת אל חיים הרצוג. הוא היה איש הקשר בין הסוכנות והוועדה, והוא כבר היה מקבל את כל החומר בבוקר. אנחנו ידענו בדיוק מה הולך שם. והייתה לנו אפשרות להשפיע, מפני שיודעים שזה רוצה ככה וזה רוצה ככה, ופה עד סיכום. הייתה הרגשה טובה שתרמנו למשהו שמאוד קיווינו לו. על כל פנים, זאת עבודה מאוד אינטנסיבית, וכפי שאמרת לך, אני באותם הימים,
חייתי על תרופות נגד שינה. לא היה זמן לישון. כן. אתה ישן שעה, שעתיים, ובסופו של דבר זה פוגע בזיכרון. אחר כן. כך גם כן בשליחה של מוסד לעלייה כמה, ב... הם היו פה כמה חודשים. לא, היו... לא, לא, הם היו פה בערך חודשיים. כן, כן. אני אומר, כמה חודשים. חודשיים. כן, עקבנו אחריהם, שלחנו להם אנשים. את פגשת אותם בעצמך? לא. לא, בכלל לא. לא, לא, לא. אני, איך אומרים, אני ריכזתי אנשים, אבל אני עצמי רק קיבלתי את החומר ושלחתי, אנחנו זקוקים לזה, זקוקים לזה, תביאו לי זה, אבל אני לא פגשתי. מי היה פוגש? יש לי שאלה לגבי הוועדה. יש סיפור שהוועדה נפגשה עם בגין? אני לא יודע. את לא יודעת על זה? לא. אני לא... אחד מהנציגים, לא אחד הייתי. מהוועדה או שניים נפגשו, לא כל המשלחת, אלא אחד או שניים נפגשו איתו במקום סרט. יכול להיות. כן. אני לא... אני רוצה להגיד לכם, יש דברים, באותו הזמן לא היה רדיו, לא היה טלוויזיה, לא היה זמן לקרוא עיתון, אתה היית כמו תולעת בתוך התפוח שקוע, שלך. שקוע. אני לא ידעתי מה קורה בעולם מסביב. אני לפעמים שואלת את עצמי, רק בשנים האחרונות, והיו לי הרבה ידידים הודים כשהייתי סטודנטית באנגליה, לא היה לי מושג על מלחמת העצמאות, זו לא הייתה מלחמה, אבל על העצמאות ההודית ב-47. לא ידעתי, רק אחר כך קראתי, ואני שאלתי את עצמי, איך זה ייתכן שאני טיפוס סקרני וקוראת וכו', אין לי מושג. ואז בדקתי מה אני עשיתי באותו הזמן, ולא הייתה לי שום אפשרות להתעניין, ושום דבר מחוץ למה שתפס אותי 24 שעות ביום. את קיבלת שכר? כן, אני קיבלתי שכר. היית במנגנון שקיבל שכר? הייתי במנגנון, קיבלתי שכר, עבדתי יום ולילה. ואחת לכמה זמן נסעת להורים לראות אותם? אולי פעם בארבעה חודשים או חמישה חודשים. לא נסענו כמעט. לא נסעת? לא. אני זוכרת שהחופשה את... הראשונה שלי באוניברסיטה העברית, אני התחלנו, אני יודעת, בספטמבר-אוקטובר, נסעתי בחנוכה, בפעם הראשונה, ואני אכלתי במסעדת הפועלים, ואכלתי לחם ותפוחי אדמה וקש, דברים שראיתי רגילה, אני שמנתי כפליים, הם בקושי הכירו אותי. לא נסענו, מה איתך? כשאני הייתי בת מצווה, שאלו אותי ההורים מה אני רוצה למתנה, אמרתי, אני אף פעם לא הייתי בירושלים. איך זה שאני אף פעם לא הייתי בירושלים? אנשים לא נסו. וסתם לנסוע לא נוסעים. מה, לא נסו בטיולי בית ספר לירושלים? תשמע, זה נסעתי יותר מאוחר. לא, אני שואל, אבל בטיולים שנתיים. טיולים, כן, והגענו לירושלים. אבל אני רציתי, הייתי בת 12-13, ואז אמי ארגנה טיול, היינו שבועיים כמו רסר, יצאנו בבוקר ובערב, ואני היה לי... מצלמת בוקס של קודק, וצילמתי את צילומיי, ומזל, אז ראיתי את ירושלים העתיקה, וראיתי עוד כל מיני דברים שלא ראיתי הרבה אחר כך. אוקיי. אנחנו מתקדמים, אנחנו מדברים כבר על שנת 47. איך? את עדיין בשלב של חופשת שחרור, חופשה ללא תשלום מהצבא הבריטי? לא, בינתיים כבר קיבלתי שחרור. קיבלת את הפטור בסרפן. והגעתי לסרפן, זה היה מספר חודשים, זה לא היה כל כך. קיבלת מענק שחרור? אני לא זוכרת. לא זוכרת. לא זוכרת, לא. לא זוכרת. לא היה מקובל אז לקבל איזשהו מענק או סטיפנדיה לצעדים ראשונים? את כבר היית בת 24? הייתי כבר 27. 26, 26. לא, אני לא זוכרת שקיבלתי משהו. אני רק זוכרת שאני צבעתי את כל הבגדים שקיבלתי מהצבא לירוק זית, וכשבאה העלייה מתימן, נתתי להם את הכל עם הסמיכות, עם הכל, מפני שזה היה חורף, היה מאוד קשה אז לעלייה מתימן. על כל פנים, כן, אני חשבתי, זה לא היה קל עם זהות כפולה, והייתי צריכה לשקר בלי סוף איפה אני עובדת ומה אני עושה ולאן אני הולכת. אז מה היה סיפור הכיסוי שלך כלפי... פעם שאני מורה ופעם שאני עובדת במועצת פועלי ירושלים וכו' וכו'. זה לא היה נעים. כמה זמן היית בתפקיד הזה? אני הייתי בתפקיד הזה קצת למעלה משנה. ואז לקחתי לי חופשה וחשבתי, אני נסעתי לטייל בארץ לראות אנשים שלא ראיתי אותם 30 שנה.
עוד לפני זה, או 20 שנה. את סך הכל, רגע, לגבי לימודים, זה לא עמד על הפרק, הרי התחלת ללמוד פה בארץ, אחרי זה התחלת ללמוד שם. אני חשבתי לעשות איזו בחינה סופית, מפני שבערבית גמרתי, אבל היו לי עוד בחינות אחרות. כן. והלכתי לבריטיש קאונסל ונרשמתי, אבל לא היה לי זמן לזה, פשוט. כל חיי, אני תמיד שואלת, קולגות שלי שהיו בשירות החוץ, מה הם לא עשו תוארים ודוקטורטים עם השירות שלהם? בחיים לא היה לי זמן לא לזה. הספקת. לא, פשוט אני תמיד עבדתי בלחץ נורא, ואף פעם לא היה לי וקום. אני תמיד עד היום אומרת, שואלים אותי מתי תצא לפנסיה. אם משהו אצלי מתפנה, משהו אחר נשאב פנימה. ברור. תמיד מחכה בתור. ברור. אז אני החלטתי לעשות חופשה, ואז הופיע העניין הזה של משלחת ההגנה לאמריקה. ופנו אליי שאני אהיה בצד ההסברתי. זה כבר היה אחרי הכ"ט בנובמבר. לפני הכ"ט. עוד לפני הכ"ט בנובמבר. שאני אעסוק בצד ההסברתי בארצות הברית. ובכ"ט בנובמבר הייתי אצל מכבי מוצרי בבית, עם יצחק שדה, ואינני יודעת עם עוד מי. איפה הם גרו? איפה הם גרו? גרו ברחוב קרן הקיימת בירושלים, וספרנו ושמחנו, ומיד יצאנו לבנייני המוסדות, ורקדתי עד אור הבוקר, וישר משם נסעתי לאגד, מפני שהייתה לי פגישה עם יוסף ישראלי בתל אביב, שהיה אחראי על העניין הזה ש... ונסעתי יריות על האוטובוסים. אני עוד נסעתי עם אוטובוס שלא היו עליו יריות. וכשהגעתי לתל אביב כבר אי אפשר היה לחזור לירושלים. ואז פנו אליי ואמרו, בואי תישארי בתל אביב, אנחנו זקוקים למישהו שיטפל בעיתונאים שבאים. באו הרבה עיתונאים, בעיקר מצפון אמריקה. ואז טדי ובני אפלבאום, איש מאפיקים, בחור אמריקאי שעבד שם, ביקשו שאני אהיה איש הקשר שלהם לענייני ההסברה. ואז בתל אביב, בלי בגדים, בלי כלום, מצאתי אצל ידידה של אמא ברחוב אנגל חדר, ואני לא יודעת איכשהו הסתובבתי, לקחתי מהאנשים בגדים, לא הייתה לי ברירה, ועבדתי עם העיתונאים. ביום אחד הגיע... היה לך, נתנו לך איזה משרד, טלפון, משהו? אנחנו נכנסנו שם במקום שהיה... שמר תמיר בועז, תלם, אתה יודע. תלם שמיר בועז. אז באותו מקום עם קאץ ועם כולם, אנחנו כולנו הסתובבנו שם. ולא היה שולחן, אבל היה טלפון והיה זה. ואני בלאו הכי צריכה להיות בחוץ. אז באו עיתונאים. אז הגיע מנהל המשרד של לייפטיים מקהיר עם הצלם, ומוכרחים לנסוע. לקחתי אותם בפייפר, לחלוצה בדרום. נגד הבריטים צריך רישיון כדי לנסוע. שהם רק עלו על הקרקע. כן. ולא יכולנו לצאת משם מפני שהיה בוץ כבר, וצריך היה לקשור את המטוס ולשים קש ולהעביר אותו לשדה אחר, ואז הבריטים רדפו אחרינו. ופיני, שנהרג אחר כך במטוס, כן. כשהוא היה עובר מעל לנען, הוא היה חבר נען, היה מוציא סוכריות לילדים, ותמיד הבטן שלי הייתה מתהפכת. ואחר כך היו עיתונאים שרצו לראות פעולה. והלכתי ליגאל אלון ואמרתי לו, תשמע, איך אני מראה להם פעולה? נותן לי פתק לקצין שיעזור לי. מי זה היה? יצחק רבין. הלכתי אליו, הוא אומר, אני לא אקח אותם לפעולה, אבל אני מוכן לביים. אז ביימנו. הלכנו בלילה, ביימנו פעולה, הם היו מבסוטים. איפה זה היה? אני לא יודעת, בסביבות תל אביב באיזה מקום. שכמונס בטח. כנראה. אחר כך לקחתי אותם בסרונה. היה מרכז הדרכה. ויש לי צילומים, גם נדב לקח לי כל מיני, שאנשים עם אקדח או עם משהו, אבל עם... קרטון על יד הפנים כדי שלא יוכלו לזהות אותם. בארץ. בדיוק. ואז הסתובבתי, עשיתי את זה. אחר כך הפכו אותי לצנזור.
לכל הצילומים של עיתונאים זרים כדי שלא יוכלו לזהות מישהו. אז הייתי צנזור. ואז בסוף החודש אני נקראת לבן גוריון בבית האדום. תמר, שלום, שלומך, נכון? נכון שיש לך דרכון בריטי? כן. אני מבקש שתקשי לישראל גלילי, יסביר לך מה את צריכה לעשות. את צריכה לנסוע מיד לאירופה. טוב, אני הולכת לישראל גלילי, הוא מסביר לי ככה. אליעזר קפלן נמצא באיזה מקום באירופה. אנחנו לא יודעים איפה. יש לו רשימת רכש שצריך לתקן אותה. היא לא בסדר, ואת צריכה להביא לו את התיקונים לרשימה חדשה. אי אפשר לדבר בטלפון עם ירושלים, ששם נמצאות כל הכתובות של מה שנמצא באירופה. הבריטים והערבים מקשיבים לנו. תסעי קודם כל לג'נבה, שם יש משרד של הסוכנות. אני לא יודע מי יושב שם, או מה שמו, או איזה כתובת. תקבלי תעודה מפוברקת, משהו, שקיבלת כבר את מזריקת החיסון בשעתו, 10 ימים לפני נסיעה, היה צריך לקבל זריקה, ולשכת הבריאות הבריטית הייתה נותנת לך אישור. אז היה מישהו שם יהודי שסידר את התעודה הזו, כאילו קיבלתי את זה 10 ימים קודם. אין לנו כתובת, ניתן לך כרטיס נסיעה ו5 לירות. ותיסי. איך אני אגיע ללוד? אין לי בגדים חמים, זה דצמבר. אז בעלת הבית שלי, שהייתה פעילה בויצו, ואמרתי לה, אני צריכה לנסוע, אמרה, קיבלנו משלוח מאוסטרליה של לבנים חמים מצמר. אז נתנו לי פתק, והלכתי לויצו וקיבלתי לבנים חמים. ומישהו לקחתי מזוודה קטנה, ומישהו לקחתי מעיל, וכו' וכו'. ואני הולכת לשדה דוב, כדי שיסיע אותי אותו פיני בפייפר שלו ללוד. הוא רואה אותי עם המזוודה, אומר, מה, את חושבת לקחת את המזוודה הזו? אני לא מסוגל. זה יותר מדי כבד בשבילי. אז הוא הוציא את אחת הכיסאות, הכניס אותי לפנים, לא היה לו רישיון כמובן לנסוע ללוד, זרק אותי באמצע שדה התעופה וברח. והשאיר אותי שם. בלוד. בלוד. אני באה ללוד מלא יהודים שמנסים לברוח מהארץ, אין מטוסים. ואני לא מכירה. פגשתי אישה מצרפת שהכרתי אותה, והיא הייתה, היא הייתה אז כבר במשרד החוץ, אני חושב, לא, היא לא הייתה, לא היה עוד משרד חוץ, סליחה. אבל אחר כך היא הייתה במשרד החוץ, כן. הייתה לה בת קטנה שהיא נסעה לצרפת להשאיר אצל הסבא וסבתא ולחזור לארץ. אז שאלתי אותה אם היא מיודעת, אם יש משרד של הסוכנות בז'נבה, אמרה, כן. זה בקווילסון, אבל אני לא זוכרת את המספר. זה מה שהיא אמרה כבר לי. כבר התקדמות. כבר התקדמות. לבסוף, אחרי איזה 1.5 יום, היה מטוס לז'נבה. ואת כל הזמן בנמל? בנמל תעופה, בלי כסף, בלי כלום. ואני מגיעה לז'נבה ב3:00 בבוקר. בלי כתובת, בלי כלום. מה אני עושה? ועל ידי עומד בחור שעבד במזכירות הבריטית פה בירושלים. הוא פשוט עומד עלי, מה את עושה פה? מה התוכניות שלה? אמרתי לו, על המקום המצאתי סיפור. שיש לנו קרוב משפחה בודד שקיבל התקף לב, ואני התבקשתי על ידי המשפחה לנסוע לעזור לו. אבל אני לא מעיזה להגיע אליו ב3:00 בבוקר, הוא יקבל עוד התקף לב. ואין לי מושג מה אני יכולה לעשות. הוא אומר, אני, יש לי פנסיון קטן פה, לא יקר, אני אקח אותך בטקסי שלי. וככה הוא הסיע אותי. נכנסתי לפנסיון, אבל הייתי עוד כזו שפחדתי, אתה יודע, על ראש הגנב בוער הכובע. אז לא רציתי להזמין תה ולא להזמין שום דבר. אולי לא יהיה לי כסף לשלם, אז איך אני אעשה את זה? יצאתי כבר ב7:00 בבוקר, ממש עם שחר. הכל ערפילי, קר וכו'. והלכתי ל... איך קוראים לזה? בוטקה של טלפונים. לחפש את, את הכתובת של המשרד הזה, מצאתי, והייתה למזלי על הקיר של אותו תא טלפונים מפה של העיר.
ויצאתי לגלות איפה זה, ובאמת נסעתי, הלכתי, לא נסעתי חלילה, הלכתי ברגל, והגעתי בערך שעה לפני פתיחת המשרדים. הגעתי לשם, והלכתי אל מנהל המשרד, ואמרתי שאני באתי אל אליעזר קפלן, לא, את לא יכולה לראות אותו. אני באה בשליחות של בן גוריון, לא עוזר לי. את תגידי לי מה להגיד ואני אגיד לו. אמרתי, סליחה, אני לא יכולה להגיד לך. והרמתי את הכל, באמת הייתי חצופה. והרמתי את הכל ממש, אתה לא יכול לאסור עליי, ואני בשליחות ואני חייבת. וכל הדתות נפתחו מרוב צעקות, ויצא גזבר הסוכנות זגגי מירושלים, תכף הכיר אותי. תמר, מה את עושה פה? אני צריכה את אליעזר קפלן, על המקום לקח אותי. בינתיים אותו איש שכעס עליי נעשה ידיד טוב שלי במשך השנים. לא באתי אליו בטענות על מה ש... ובאמת מצאנו את אליעזר קפלן בז'נבה. הוא ישב איתי ורשם והקרב, וזה כבר היה די מאוחר, בערך 11, הוא אומר, תגידי לי, את אכלת היום? לא. יש לך בכלל כסף? אז נתנו לי, אבל הוא אומר, אבל את לא חוזרת לארץ. יש הוראה משאול אביגור שאת חייבת לנסוע לפריז. קנינו לך כבר כרטיס, הכל הכל הידוע. ונסעתי לפריז, פגשתי את שאול אביגור. שאול אביגור היה סופר... עשית ברכבת את זה או בטיסה? ברכבת, איפה טיסות? ברכבת. ברכבת, הגעתי לפריז, הוא גר אז במלון מטרופול. אבל הוא לא מדבר איתך בחדר, הוא תמיד הולך החוצה, הוא מדבר איתך שחלילה מישהו יקשיב. והסיפור היה כלהלן. הוא ידע שאני מועמדת לנסוע לאמריקה. אבל הוא היה זקוק לי למרסיי. והסיבה הייתה ששולמית ארלוזורוב, אחרי שהיא גמרה בפריז, נשלחה למרסיי. ועל זה אני אספר אולי ביתר פירוט פעם אחרת, לעלייה ד' אני נסעתי הרצאה על זה בכנס הפליאם, ויש לך את זה. יש לי את הנוסח, אבל תספרי לצורך ה... זה הכל ישנו כבר בכתב. אחרי 60 שנה אני הסכמתי לדבר. בסדר, על כל פנים, שולה ריכזה את זה. שולה הייתה מאוד חשדנית. היא לא נתנה לאף אחד להתקרב לאינפורמציה. והיא הודיעה להם שיש רק אדם אחד שהיא מוכנה להעביר לו, וזו תמר שורם. וככה זה היה. אמר לי שאול, תראי, היא צריכה לחזור לארץ, היא לא מעבירה לאף אחד, יש שם בעיות, ימצאו הרבה מועמדים לנסוע לאמריקה, אין לי אף מועמד אחר לנסוע למרסיי. תסעי עכשיו למרסיי, לראות במה מדובר. תחזרי לארץ, לקחת בגדים, אני יודעת, לקחת, נתת לנו לשבוע. ושוב, אתה יודע, אנחנו לא שאלנו שאלות. אם מישהו אומר שדבר אחד יותר חשוב מהשני, מי אתה שתגיד, אני יודעת, תבטיחו לי ואני צריכה לנסוע לאמריקה, ויש שם משלחת נורא חשובה, וזה דבר לא כל כך חשוב. לא, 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 אמרתי, אם צריך, צריך. חזרתי לארץ בערך למספר ימים מועט, וחזרתי למרסיי, ושם היה עלייה ד' שבאמת זה משהו שאני לא רציתי לדבר עליו. ביקשו אותי הרבה פעמים להתראיין על זה, אמרתי, תראו, קודם כל קבענו, פגענו בריבונות של מדינות ידידותיות. שנית, הטכניקה הזו היא בשימוש של זרועות המודיעין, של נתיב, כן. של כל אלה. למה לי לדבר המוסד. על זה, של המוסד? אני לא צריכה לדבר על דבר שיכול להיות מזיק. כשתפסו את הבחורים בניו זילנד, ידעתי בדיוק על מה מדובר. אתה יודע. אבל אז זה היה אחת הרשתות החשובות שהיינו צריכים להשתמש בה. אנחנו מדברים על תחילת 48 כבר. כן. ינואר 48. ינואר 48. בואי תספרי, בבקשה, מה עשיתם במסגרת העלייה ד' הזו? טוב. אני אספר קודם כל על מה זה מושתת. כן. מה זה מושתת? התיאוריה היא שערב מלחמת העולם השנייה נסעו יהודים פלסטינאים לאירופה לבקר את משפחותיהם ונקראו באירופה ולא יכלו לחזור. כ...
תושבים בפלסטינה יש להם זכות לחזור, והם מקבלים ויזה מיוחדת, בריטית, שנקראת ויזה ג'י, ויזה של חוזרים. אז זה הנחה ראשונה. הנחה שנייה הייתה, שכשהייתה הבריגדה באירופה, כמאה איש ממנה נשארו שם לעבוד בבריחה, בעלייה בית, במוסדות האלה, בעיקר עם הפליטים שנשארו באירופה. במקומם שלחו לארץ כפילים, שקיבלו את הזהות שלהם, שקיבלו את מענק הפרישה שלהם וכו' וכו'. וכשהתחיל המצב בארץ להיות יותר קשה, רצו לחזור לארץ ולא יכלו. לא הייתה להם זהות, לא היו להם ניירות, וצריך היה להמציא. אותם 100 שליחים. אותם 100 שליחים. 100 שליחים. ואחר כך זה התפתח הרבה יותר. היה אקסודוס. האונייה אקסודוס נשלחה לגרמניה. ועברו קשיים, והבטיחו להם שהם לא יהיו בקפריסין. וצריך היה להעביר אותם לארץ בצורה שהבריטים לא יתפסו אותם. היו עוד, אחר כך זה התפשט למומחים צבאיים, למתנדבי מחל, לאנשים שרוצים לעזור במלחמת השחרור, כשהיה אמברגו, כן. כשאסור היה... זו הייתה אחת הדרכים לעקוף. איך זה היה בארץ? אנשים הגיעו באוניות, אחר כך אני גם הגעתי להסכם עם גוי דרום אפריקני למטוסים, וגם כן אני אומרת, איזו חוצפה הייתה לי לחתום הסכם עם הרבה כסף, עם גוי דרום אפריקני שאני לא מכירה אותו, ישבתי לילה שלם ונסעתי ונתתי איתו, אף אחד לא הצליח, אני הצלחתי והתחלנו להעביר מטוסים ממרסי לחיפה. ממרסי לחיפה? ממרסי לחיפה, לשדות תעופה קטנטנים. לא היו אז... לא, זה נושא מעניין. עכשיו, אבל זה בסופה יותר מאוחרת. אוקיי. עכשיו, כשאתה צריך... עכשיו, אתה נותן זהות חדשה לאיש. איך אתה עושה את זה? אתה מחפש דרכון שיתאים לו. אז חלק זה דרכונים שאנחנו הוצאנו מאנשים שנסעו בעוליות בלתי לגליות, ולקחנו את הדרכונים שלהם, והיינו מחליפים תמונות ומחליפים זה, אבל זה לא כל כך נקי. אבל היו לנו גם דרכונים חדשים לגמרי, הולנדים, פולנים, שהודפסו בשבילנו. בלנקים. בלנקים. כן. והכנסנו עכשיו. ומי יודע לחתום וכל הדברים. תשמע, הייתה לנו... אני הייתי מומחית לזייף את החותמת של הקונסולית הבריטית בהונג קונג. תאר לך. כל אחד היה לו מומחיות אחרת. היה לכם צייר שם. אז תשמע, למצייר אני יכולה לספר סיפורים. בכל אופן, במשך הזמן הגיעו טרנספורטים. אני שונאת את המילה טרנספורט, אבל ככה השתמשנו. טרנספורטים דרך הבריחה, היינו פוגשים אותם בתחנת הרכבת, שולחנות מוכנים, מראיינים אותם, ממלאים טפסים, שם, שם, במרסיי, גובה, צבע שיער, צבע שערות, שפות, מקצוע. יש לך פה קרובים, יש לך חברה, יש לך חבר, וכו' וכו'. ואחר כך אנחנו היו יוצרים משפחות, לוקחים בחור, הם כולם היו רווקים, בחורה, בחור, ואוספים יתומים שהיו בבתי יתומים בצרפת, שאספו אותם מכל מזרח אירופה, והיינו מחברים זוג עם ילד שיש להם שפה משותפת, שיש להם צבעים שונים לצבעים דומים, ושולחים אותם כיחידת משפחה. תגידי, את הילדים, כן. לא היה אפשר להעביר אותם בלי, בצורה לגלית? לא. הבריטים לא אישרו גם לא את הדבר אישרו. הזה? לא, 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 לא יכולנו. לא אישרו? לא. ילדים, מבוגרים, ניצולי שואה, זה לא משנה? לא משנה. לא משנה. לא משנה. והעבודה הייתה מאוד פרטנית, מאוד צריכה להיות מדויקת. בארץ היו מקבלים אותם שם, ואחרי שהם היו עוברים, אז ברוך צימרמן עם החברים שלו,
היו לוקחים את האנשים ותכף מפזרים אותם בארץ כדי שלא יגלו אותם. ואנחנו מדברים על התקופה שבין נגיד ינואר 48 עד מאי שהבריטים עוזבים. גם אחרי מאי, מכיוון שהיה אמברגו של האום. כן, היה אבל, מאוד אבל קשה. לפחות אנשים יכולנו להביא... לא, לא יכולת להביא אנשים צעירים. בשום אופן לא. את כל ה... אני פה מקלקלת לך משהו. רגע, בוא נעשה גם. אני אינני זוכרת מה היה הדבר האחרון שאני סיפרתי לכם, אבל שיצרנו משפחות כאלה, עם היתומים ועם האנשים, וזו הייתה עבודה מאוד פרטנית ומאוד קשה. ולפני שהם היו יוצאים ל... לא, אני אעשה את זה אחרת. בהתחלה היו אנשים מהארץ שעסקו בזה, בעיקר קיבוצניקים. אבל עם המתיחות בארץ, הם ביקשו לחזור לארץ, וגייסו במקומם סטודנטים ארץ ישראלים שלמדו באירופה. ואני קיבלתי קבוצה שלמה שלמדה בז'נבה, ביניהם יורם דינשטיין, רמי טייבר, מה היה שמו, אני שכחתי כרגע, סופר אחד וכו'. ועבדנו מאוד קשה. זה לא כמו להעמיס על אונייה 100-200 איש, לשלוח משלוח של 300 איש, זה עבודת נמלים. והיה לנו גם קשר עם משטרת הזרים בליון. היה שם מישהו שהיה מאשר לנו כרטיסים ירוקים, כרטיסים, זה לא ירוקים, הם היו ירוקים, אבל קראו להם carte d'étranger, זה כרטיס לזרים. ואנחנו היינו צריכים של כל, אבל אנחנו הבטחנו להם שהם לא יישארו בצרפת. אבל נתנו לנו את הכרטיסים, ואני זוכרת את עצמי נוסעת ברכבת לליון, עם הרבה כסף שצריך לשלם למישהו, ואני מתביישת לשלם לו את הכסף. אני ממש מתביישת, אני לא יודעת איך אני אעשה את זה, אבל התגברתי, ולבסוף נתתי את כל השמות ואת כל הדברים, ועשו את זה יפה מאוד. על כל פנים, אנחנו היינו באיזה וילה מחוץ למרסיי, בפרוור של מרסיי. זה הייתה חצר גדולה עם מבנים שונים. איך קראו לווילה? לווילה זה קראו בצרפתית לטייל, זה עצי שיטים. אבל זה היה סן ז'רום. קראו לזה סן ז'רום. לא, למה שאלתי? סג'רה. יש לי צד להורים שלי, שכשעלו לארץ, הם יצאו מנמל קטן לסיוטה. לסיוטה? הייתי שם הרבה פעמים. כן. והם היו לפני זה בהכשרה בחווה כזו שקראו לה אסקלקנסק. אז לכן שאלתי אולי. כן. לסיוטה, לא. כל יום בחמש אחר הצהריים היו מגיעים מפקדי מחנות ההגנה בסביבות מרסיי ושואלים אותי אם יש אנשים במחנה שלהם שצריך להביא אותם לעלייה. זה לא היו יודעים מראש. היו מביאים את האנשים במסעיות בשעות הערב. ואז היינו מכניסים אותם לצריף ענק ואז עוד ישנו הרבה. זה היה מלא עשן סיגריות והיו עושים חיפושים בחפציהם כדי שלא יתגלה שום דבר שמזהה את הזהות הקודמת שלהם. ונתנים להם הסברים בכל השפות שבעולם. אני שם למדתי יידיש. לא יידיש טובה, אבל איכשהו יכולנו לדבר. בכל השפות, כדי שידעו מאיפה הם. שמך כך וכך. אתה גרת קודם ברחוב מצדה מספר 14 בחיפה. זה גרוש, זה מיל, זה מספר טלפון. זה כמה... נתנו להם סיפור כיסוי בסיסי, אם במקרה שואלים אותם. ואחד הדברים, אני לא אשכח, זה היה ערב חורפי קשה מאוד. ערפילים כמעט לא רואים שום דבר. ואני, בז'קט של חיל הצבא האמריקאי, היה לי מהג'וינט, והייתי מדביקה על זה, תלוש מהגבינה שהפרה הצוחקת, לבש קירי. לבש קירי. ככה קצת לצחוק, הייתי לבש קירי. כן. וקוראים לי פתאום, תמר, תצאי מיד, תמר, תצאי, תצאי. אני יוצאת חושר וצלמוות, ערפל, ואני שומעת אנשים רוקדים, צועקים, איזה דבר אובססיבי, ואני לא מבינה מה קורה. אז אומרת, את יודעת, תמר, נתנו את הבן הנכון, להוריו. וזה סיפור שתמיד מעביר בצמרמורת. וכשאנשים התגלו... אז זה בן שנותק מההורים? אני מיד אספר איך זה קרה. ואז
אנשים קיבלו פתאום איזה התקף של תקווה, שלכל אחד מהם גם זה יכול לקרות. והסיפור הוא שבדרך כלל היו לנו אנשים צעירים, ואני לא יודעת איך התגלגל אלינו ילד שהיה בערך 12-13. הוא לא התאים לצעירים שהיו לנו. הוא היה זעף וכועס, והוא הולך לאיזה קיבוץ, והוא יודע בדיוק לאן הוא הולך, ואי אפשר לשלוח אותו. והוא תמיד התבודד בפעתי המחנה, והיה מאוד קשה לתקשר איתו. הגיע זוג שהיה קצת יותר מבוגר, ואמרו שהם השאירו ילד אצל עיקר בפולניה, והם מחפשים אותו. יש להם סימנים בדוקים, סימני לידה אחרים, והם מבקשים שניתן להם חודש להיות בפריז ולחפש בארגונים היהודים אם מצאו את הילד. הם חזרו אחרי חודש לגמרי מיואשים שאין שום סימן ממנו, ומתחננים שנשלח אותם מהר. ופתאום יש לנו זוג יותר מבוגר וילד שאנחנו יודעים, וחיברנו אותם, והסתבר שזה הילד שלהם. איזה סיפור. תאר לך. זה דבר שאני בחיים לא אשכח. היה לך גם קבוצה בולגרית, נכון? זהו. תספרי עליה. אנחנו, היה לנו סיפור עם הבולגרים, יש לי עוד סיפור. אנחנו קיבלנו את המשלוח הבולגרי הראשון. הם היו מאוד נחמדים, מאוד עליזים, פגשנו אותם בשדה, בתחנת הרכבת, וכששואלים בולגרי, יש לך פה מישהו שאתה קשור? אז הוא אומר ככה, אז כותבים לא, ומגיע ערב הנסיעה, והולכים ממש מכות. מה זה? אמרתי לכם שיש לי פה בת זוג, ואתם לא קושרים אותי. אמרת לא, אמרתי כן, אמרת לא, אמרת כן. לסוף הסתבר שזה שאמר ככה, זה היה כן, וזה שאמר ככה, אמר לא. ואז התחילו הבעיות עם הבולגרים, פותחים את המזוודות שלהם, לא תאמינו. על הכל הם מוכנים לוותר. לנין. רק לא על כתבי לנין. בכריכה אדומה, מוכן, לא הולך. אתם תקבלו את זה בארץ. אנחנו נפגענו הרבה מאוד עם ההבטחות מהארץ. יש לי ידיד שהיה קצין ברגימנט הוסק סקוטי, והייתה לו חצאית סקוטית שהוא מאוד מאוד אהב אותה. הוא הגיע כמתנדב מאכל, ולא הרשיתי לו. הוא לא נפרד. אמרתי לו, זה יגיע אליך. אני מודה לך, בקורדני ובנתניה יש מחסן ששם תקבלו את הכל. עד היום, כשהוא רואה אותי, החצאית לא הגיעה אליי. וכמובן שהיה בלגן נורא בארץ, אנחנו לקחנו מאנשים דברים מאוד, אלבומים עם תמונות, עם מזכרות, חתמנו, ארזנו, שם, כל. שום דבר. היו גנבות. לא קיבלו דבר. היו גנבות, והיה בלגן בסוף. והיה בלגן גדול. אבל בסוף למדנו את השפה הבולגרית. אבל זה היה בעיה מאוד קשה עם הבולגרית. התמודדתם בסוף, הקבוצה יצאה בסוף? כן, ודאי יצאה. השארנו שניים או שלושה, כשזו הייתה בעיה של בת זוג, שבאמת אפשר היה להפריד אותם וכו'. עכשיו, כשהגיע טרנספורט, והיה לנו צייר, היינו מוכרחים צייר בשביל כל הדברים שלנו. הייתה לנו גם מעבדה גדולה מאוד לזיוף חותמות, ואת תותחי דגניה אנחנו העברנו עם כל הדוקומנטים הניקרגואים. כן. זה עשו אצלנו. כן. עכשיו, הבחור הזה התאהב באחת הבחורות שהגיעו. אני, היא נפטרה רק לפני כשנה, הכרתי אותה טוב. היא אחר כך נישאה למישהו אחר. איך קראו לבחור? אני לא זוכר. דני? לא. לא, הוא היה מקיבוץ משמר השרון. והוא אמר שהוא לא נותן לה לנסוע לבד, הוא נוסע איתה. מיום אחד לשני הבחור עזב, ואני נשארת בלי צייר. כל מפקדי המחנות באים, ואני מבקש שתמציאו לי צייר שיש לו כיסוי ביטחוני. אתם מפקדי ההגנה. אף אחד לא מצליח. ואז בא אליי בערב אחד, יום אחד, אבי שלוש, שפיקד על אחת המחנות ואומר לי, יש לי תימהוני אחד אצלי. הוא צייר, הוא מוזר, הוא היה בארץ, ואני לא מצליח להוציא ממנו שם של איש אחד שימליץ עליו. תראי אותו. אין לי ברירה.
אני מוצאת איזה צריף קטן בזהו, שאיש לא היה שם, ואני מקבלת אותו שם, ואני מדברת איתו. וגם לי קשה, הוא לא מוציא, לא מוציא דבר. ואז אני שואלת אותו שאלה. אם הייתי נותנת לך מכתב של אדם זר, היית יכול להעתיק אותו שהוא יהיה בדיוק אותו דבר? אז הוא מספר לי את הסיפור הבא. היה לי אח, שהיה אחד המנהיגים של הצופים היהודים בצרפת, אקלרר ישראלית. הוא היה חבר עמקי במחתרת הצרפתית ונהרג. אני שנתיים שלחתי מכתבים בכתב ידו להורים שלנו שלא ידעו שהוא נהרג. היה לי מאוד קשה, ואמרתי לו, תראה, אני רוצה שתעבוד איתנו, אבל אני צריכה בשבילך תקופה שאתה לא תכיר אף אחד אחר מלבדי. אתה תהיה סגור מסוגר. נעלתי אותו בצריף הזה. הוא קיבל אוכל דרך חלונצ'יק. הבאתי לו קטעי עבודות, הוא לא ראה את כל העבודה כולה. ואחרי חודש הוצאתי אותו משם. לא רק שהוצאתי אותו משם, אלא אני נקראתי על ידי אפרים בן חיים לבוא לצפון אפריקה. כשהיה הפוגרום באוז'דה, והתחילו יהודים לברוח, ולא היו סידורים שם. והוא ביקש שאני אבוא לסדר תחנת מעבר, ולא להגיע לעיר אלג'יר, שהייתה חשודה. ולא היה לי, בינתיים, אני המלצתי על יורם דינשטיין לספיר, קוסלוב, ואת רמי לקח מישהו אחר, ואני מיניתי את אותו שלמה כהן, ואני אסביר לכם מי זה הוא, להיות אחראי בהיעדרי. והוא היה יוצא מן הכלל. עכשיו, שלמה כהן שינה את שמו אחר כך לשלמה כהן אברבנאל. הוא היה איש המוסד, היה נציג אל הסוכן שלנו בארצות ערב כצרפתי, והוא הגיע למעמד של סגן ראש המוסד, והוא אחיו הצעיר של השופט העליון חיים כהן. ואני הייתי מאוד מיודדת עם חיים, והייתי סגנית שלו באום באחת הוועדות. מעולם לא סיפרתי לו את זה. רק בשנים האחרונות, כשהוא כבר לא היה כל כך בריא, הוא שאל אותי תמיד למה לא סיפרתי. אני אמרתי, אני מאותה תקופה בכלל לא מספרת. אז גם זה לא סיפרתי. ובהזדמנות זו, אני אחזור לזה, אבל אני נזכרת, היה לי באמת סיפוק גדול, שנטלתי על עצמי את הסיכון לגייס אותו, ובאמצעות ההיכרות איתו והעבודה שלו בעלייה, הוא הגיע למוסד והגיע לתפקידים אחרים. והמוסד הוציא ספר יוצא מן הכלל, שכתוב בסתר ובמכחול, על הציורים שלו ועל העבודה שלו. וזה היה המסווה שלו בעצם, כן, צייר. הוא היה מסווה שלו צייר, צייר צרפתי, עשה תערוכות בקהיר ובכל מיני מקומות. אני גם כן, איך מין, התמזל מזלי, או הייתה לי זכות לגייס גם עוד מישהו, שאף אחד לא רצה לדבר איתו והתרחקו ממנו, ואני הייתי צריכה לקבל את הסיכון לגייס אותו להגנה. וזה אפרים, אני אומרת, שלהבת פרייר. כשאני הייתי אחראית שם בשי בירושלים, עבדו איתי הרבה סטודנטים. ביום אחד הגיעו אליי שני סטודנטים, דובי יסקי ואמנון ברמן, שהיו מאוד, הבן של הרופא, מנהל הדסה, ואמנון ברמן נהרג כטייס במלחמת השחרור, בן של מאפיית ברמן. שניהם היו בחורים כהלכה, ואומרים, תמר, אין לנו כוח. יש איזה בחור משונה בהר הצופים, שהיה בצבא הבריטי, וטוען שהוא עבד עם ישראל ליברטובסקי בלספציה, והוא רוצה להיות בהגנה, ואיש לא מגייס אותו. שואלים אותו, מי מכיר אותך בארץ? אף אחד לא נותן, לא נותן הזמנות, לא מספר על רכב פרייר, שום דבר. והוא מנדנד לנו יום ולילה, ואנחנו לא יכולים להיפטר ממנו. אנחנו מתחננים לפנייך, פגשי אותו. אבל איך זה שהוא לא... לא נתן. הוא היה סטודנט. רכב פרייר הייתה דמות? כמו שאני לא הייתי מספר את דבר על הוריי. אתה יודע, יש אנשים כאלה. אז... הוא לא רצה שהיא בגלל אימא שלו. אני מבינה את זה. על כל פנים, הם קבעו לי פגישה איתו בבית קפה בירושלים, ושניהם ישבו בבית הקפה, אולי הוא יעשה משהו, אולי הוא יפגע בי או משהו כזה, ישבו בקרטע בית הקפה,
ואני יושבת איתו שעתיים, ותאמין לי, אי אפשר להוציא ממנו שם של מכר, ממליץ, שום דבר. אבל הוא מת לעבוד. ואז אמרת לו, תשמע, אתה מכיר אותי כבר, אני שרופה. אני רוצה להעסיק אותך. ואתה רק תכיר אותי. נתתי לו משימות בצבא הבריטי, להביא מפות, למצוא, אל תשאל. הבחור היה חרוץ באופן בלתי רגיל. אני אגב נתתי לו את הכינוי אורי, שאחר כך הוא היה מוכר בזה שנים כן, רבות. זה שלהבת, אני נתתי זה לו. אור, כן. שלהבת, אור, אורי, כן. אני נתתי לו את הכינוי. כן. והוא היה באמצע הלילה, בשתיים בבוקר, בשלוש בבוקר, היה לו חומר, היה זורק לאבנים על הזכוכית בחלון ביתי, ודורה הייתה אומרת, אני לא יודע מי זה הבחור הזה, אבל אני שונאת אותו. מחזר אחריי. מה זה מחזר? עושה רעש וזורק אבנים? לא יכול לחכות עד הבוקר. הוא צריך בלילה כבר להעביר לי את החומר. ואחר כך, במשך הזמן, הוא היה פה אחראי על השי בירושלים. יום אחד מטלפן לי לויצה, אם אתה יודע מי זה. לויצה. תאמר, תדאגי לעניינים שלך. שלהבת לקח את התפקיד כולו ממך. אמרתי שיהיה בריא. לא רציתי לריב, הוא סיפר שהוא היה גם בתפקידים שלי. טוב לימים הוא... אבל זהו. אבל מה? שלחו לי את קטריל קאץ, ובאיזה מסווה הוא ריין אותי. הוא אמר, אני צריך את זה בשביל המחלקה המדינית וכו' וכו', ואז תקנו את הספר על התחלת השי, ותקנו את זה שלא לויצה, שלא שלהבת עשה את זה, ואני, לי לא היה אכפת שיהנה מכל הזה. אבל אלה שני אנשים, שתפסו אחר כך עמדות מאוד מרכזיות, דווקא בנושאים חסויים ביותר, ושגייסתי אותם למרות כל הסיכויים שלא יכולתי לקבל שום ביטחון על כיסוי ביטחוני שלהם. אז יש לי סיפור כשעשיתי את זה. בואי תספרי קצת על השליחות שעשית באלג'יריה. זהו, תלפן אליי רק לפני כשנה, אפרים בן חיים, אומר, אני כותב עכשיו קורות חיים, ואני לא זוכר למה הזמנתי אותך לאלג'יר. אני הייתי שם 10 ימים. לא הרשו לי לנסוע למרוקו, אבל אני פגשתי צעירים שבאו ממרוקו במחנות נוער שם. מה שאני עשיתי, נסעתי לאורן על הגבול, ומצאתי שם בית כנסת שהסכים להיות תחנת המעבר ליהודים שבאים מהגבול. מהגבול של מרוקו. מרוקו. וזה היה הכי קרוב לגבול, ואת זה אני עשיתי, זה הכל. אני פגשתי כל מיני אנשים וכולי, אבל התפקיד שלי היה זה, למצוא תחנת מעבר ליהודים העוברים את הגבול ממרוקו. אספר לכם עוד איזה סיפור שעכשיו אני פתאום זוכרת וזה מכאיב לי מאוד, ואני פעם חשבתי אולי שמה שמו אנוש, ירון אנוש, ירון אנוש, הוא ירושלמי, אולי לגשת לתחנה שלו. יום אחד קוראים לי דחופות מפריז, בטלפון. אני לא זוכרת מי זה היה. תמר, אין ברירה. את מוכרחה לשלוח ילד מרוקאי שהגיע למרסיי, חזרה למרוקו. הלב שלי נשבר. מה זה? מסתבר שילד צעיר, אולי בן 10-11, יפהפה, ברח מהבית, מבית יהודי עשיר מאוד ומוכר, התחבר לכל מיני גנבים ושודדים מוסלמים, לא ידעו שהוא יהודי, הוא נוסע לציון. הוא נוסע לישראל, לבד. והגיע למרסיי. ואני רואה אותו, את הילד הזה, הביא אותו אליי. והילד, עיניים בורקות, יפהפה. והאבא אמר, שאם אנחנו לא נחזיר אותו, הוא מלשין על כל מה שעושים במרוקו. כן. ואמרו לי, את חייבת להחזיר אותו. ואני יושבת עם הילד הזה, ואני מסבירה לו שהוא צריך להיות עם המשפחה, ואנחנו מבטיחים שהוא יגיע לישראל, ויגיע הזמן, ואני מבטיחה לך בכל הקדוש, ואני לא יודעת מי הילד, החזרנו אותו לאבא.
ומאז אני כל הזמן שואלת, מה קרה לילד הזה? הוא בארץ, הוא בפריז, הוא במונטריאול, איפה הוא? אין לך את השם שלו. כלום, אין לי שום דבר. את יכולה לפנות לירון אנוש. חשבתי לפנות לירון אנוש, אולי מישהו יודע. זה בהחלט סיפור שבטח מכירים מוכר. אתה יודע, זה רדף אותי. איך אני רימיתי את הילד הזה? אולי הוא הגיע לארץ? אולי, מי יודע. אני אגיד לך, במשך השנים. במשך השנים רציתי, היו לי למשל חניכים במצרים, היו לי חניכים באנגליה. אני חייתי חיים כל כך דחוסים ובלחץ, ותמיד חשבתי עליהם, ומעולם לא קשרתי שוב קשר. ובמשך השנים אתה מאבד את זה. נכון. ואתה לא יכול לחדש את זה. ואני מצטערת, אבל זה היה מחיר שצריך היה לשלם בשביל ההרגשה, ואתה צריך לשרת ולתרום ולהמשיך, ולא לעסוק בעניינים אישיים. אני מציע שאנחנו נעשה פה הפסקה. בסדר. אני, כמה זמן אנחנו כבר? אנחנו כבר... כמעט ארבע שעות. אנחנו באנו בשלוש, כמעט ארבע שעות. אמרתי שזה ייקח שלוש שעות.